בוקר טוב, עם ישראל היקר, בוקר טוב, האולפן הפתוח, התוכנית הבוקר של ערוץ 20. יש אינדיקציות ליום יפה בחוץ. מה זה אינדיקציות? השמש ככה אוטוטו יוצאת, יש קצת עננים, ערפל, אבל האינדיקציות מדברות על יום יפה. אבל כשמדברים על חזאות, זה אפילו הרבה הרבה יותר מאשר פרקליטות. שם זה רק אינדיקציות לשיחה, אני בכאילו, אולי, אנחנו נבדוק. ככה זה בערך עובד בפרקליטות, ואיך עושים מהכאילו מגישים כתב אישום. ככה זה עובד, נגד ראש ממשלה. טוב, נגד ראש ממשלה אפשר, נגד אחרים זה לא היה עובד, אתם יודעים. נגד ראש ממשלה אפשר, יש מחנה רק לא ביבי, יחד עם הפרקליטות. אינדיקציות, בוקר של אינדיקציות. עכשיו, לי יש יותר מאינדיקציה, לי יש ראייה שמישל מכנין כאן איתי בשידור. בוקר טוב, מישל. בוקר טוב, בועז. אז כן, באת עם ירוק הבוקר, את ירוקה בהתאם למזג האוויר. ראינו את האינדיקציות, אומרת, אנחנו נדבר גם על זה, אבל את יודעת מה, בואו אולי ככה עם דברים קצת פחות נעימים. הבוקר הזה שנפתח עם רצח בירוחם, אישה ככה שבעלה, לפי מה שאנחנו מבינים, מתקשר, יוצר קשר עם המשטרה, ומדווח על כך שהוא רצח אותה, הוא גם נעצר. אז זה מה שקורה בירוחם הבוקר. בהמשך נראה ככה קצת משם קצת תמונות או רקע, מדה שם מדווחים לנו מהאירוע הזה, בהחלט אירוע קשה, צריך לומר. מדי פעם קורה לנו ככה האירועים האלה ש... תיאת, מפריעים לבוקר החדש הזה ככה בישראל. אנחנו נהיה גם עם זה בהמשך. נתעדכן כאן כל מה שקורה, נעסוק הרבה גם בפרשה הזאת, כפי שהזכרתי, האינדיקציות, איך אומרים, תפירת התיקים הזאת שעושים לראש הממשלה בנימין נתניהו, אין הסבר אחר כי... את יודעת, לא יכול להיות שום תיק שמגישים בו כתב אישום כשאין בו ראיות. ואתמול התברר בצורה ברורה של הפרקליטות, אין בדל ראיה, כלום, שום כלום, שראש הממשלה נתניהו ביקש סיקור חיובי. אגב, אני רק רוצה להזכיר, כי זה שלב שתיים, גם אם הוא היה מבקש, זה שום דבר, כי זה חלק מהחיים, הטלפון שלי עמוס בהודעות. אנחנו, את יודעת, אנחנו שומרים תמיד על אנשים שאנחנו מדברים איתם, אבל של שרים וחקים וכולם שמבקשים, זה אל תדבר איתי, זה כן תדבר איתי, תן לי קצת יותר ארוך, פחות, עוד יותר זמן, כל מיני דברים שהם כותבים מהסלולר שלהם, אפילו לא מהעוזרים שלהם, וזה קיים אצל כל העיתונאים. כולנו יודעים מזה, משמאל ומימין, כולנו מכירים את זה, אצל כולנו ההוכחות האלה נמצאות, מישל, וככה זה עובד, את יודעת. בהקשר הזה אנחנו אפילו מוצאים בסך הכל 10 פניות בארבע שנים. אנחנו מדברים על ממוצע כל כך זהיר שאני לא מכירה חבר כנסת פשוט שלא שולח ידיעות הרבה יותר תחופות ועל סדר היום. כן, זה חלק מהחיים. אנחנו רוצים רגע להראות לכם קצת תמונות ממה שקורה שם בירוחם בבוקר הזה. זה אמבולנס של מדה. רצח לא נעים, לא נעים שם, סיפור לא נעים, עוד אחד שקורה הבוקר, הבעל שם נעצר, וטוב, הרבה שם כבר מה להתקן אין, כי האירוע הזה הסתיים, אבל בהחלט אירוע קשה בבוקר הזה, צריך לומר. מצטרף אלינו חבר הכנסת עוזי דיין, בוקר טוב, הליכוד. בוקר טוב. לך לא יקרה שאני אגיד בוקר טוב תקווה חדשה, נכון? או אני יודע. לא, אבל... נראיתי לך חיוך על הבוקר. יש אינדיקציות לחיוך. כן, תשמע, זה... אני לא עם התסמאות לגבי בית וכו', אלא פשוט מפלגה, צריכה להיות מפלגה שורשית עם דרך, עם מסורת, עם אידיאולוגיה, ולא ככה אוספים נבחרת ואומרים, וואלה, נתפוס את השלטון, ואחר כך הכל מתפורר. אז מה, זה קורה לכאלה שאין להם שום אפשרות מבית לתפוס את השלטון, ואז הם יוצאים החוצה? בוגדים בחברים ויוצאים החוצה? אני אגיד יותר חריף. זה קודם כל מראה על אגואיזם. בעצם, מה אתה אומר? אתה אומר, אני רוצה לתפוס את השלטון. יש כאלה שכמובן משתמשים כמנוף בעניין הזה, ורק לא ביבי. אבל במקור זה אני רוצה לתפוס את השלטון. וכך כמה אנשים ש... מתפסים טוב, שהם אטרקטיביים, שכרגע סקרים שלהם גבוהים, ואחר כך מסתבר שאין בזה לא כלום. תראה מה קרה עם כחול לבן, אם תתחיל מימי הקוקפיט ותמשיך עכשיו, ואתה יודע, באליזה בארץ הפלאות יש את החתול הזה שהוא הולך ונמוג, כן. נשאר כחיוך, אז במקרה הזה נשארות רק הדמעות. אני גם נזכר ככה בריקוד הזה, הוגה הוגה, אתה יודע, של ה...
חמש דקות שהם היו באופוריה, שהיו בטוחים שהשלטון עבר לידיהם. זה חלק מהמשחק הפוליטי, אבל זה, אתה יודע, זה צריך לייחס לראש הממשלה בנימין נתניהו, הוא קוסם פוליטי, הפוליטיקאי הכי, אתה יודע, הגדרה מנוסה היא אפילו פחותה לעומת, כי זה לא מספיק להיות מנוסה, גם צריך להיות מאוד חכם, והוא מנטרל כל מוקש בדרך, אתה מכמוך מכיר מוקשים. כן, תראה, ההישגים של ישראל בשנים האחרונות, בתחומים העיקריים, מדיניות, ביטחון, כלכלה, הם לא יאומנו. אני לא חושב שהייתה תקופה של הישגים כאלה במדינה. זה לא מפריע לאלה שלא מרוצים להתבחיין, אבל זה הישגים מצוינים. הדבר העיקרי, אולי היחידי שהוא בעייתי מבחינתנו, חוץ מהמאבק בקורונה, שהיא מלחמה מאוד, עם נגיף מאוד דרמומי. כן, גם שם אנחנו רושמים הישגים מובילים בעולם, צריך לומר, זה גם הישג בתוך כל הכאוס הזה. מה שקורה כרגע זה משהו מעניין, זה מצד אחד התחלואה עולה, ומצד שני מלמעלה בא חיסון, ויש מין תחרות כזאת שאנחנו צריכים לעזור בתחרות הזאת, להמשיך בחיסון בכל הכוח, ולא לתת לתחלואה להרים את הראש. על זה הוויכוח של הימים האחרונים, פתאום הרבה אנשים למדו שמה לעשות, שהמגפה הזאת היא גם דינמית, כלומר משתנים בנתונים, למשל הנגיפה הבריטי, הוורסיה המוטציה הבריטית, והיא גם אי ודאית מאוד, זאת אומרת יש עדיין דברים שאנחנו לא יודעים, ולכן צריך להיות שמרנים ונחושים. אני אגיד את זה בעברית פשוטה, העדיפות צריכה להיות בריאות ופרנסה, אני בכוונה לא אומר כלכלה, בריאות ופרנסה. זה מה שסבא וסבתא שלי תמיד אומרים, גיזוין פרנוסה, ואנחנו היינו צוחקים עליהם שהם גלותיים ולא מבינים כלום. כנראה שהם הבינו דבר או שניים. בוודאות בלי בריאות אין פרנסה, זה גם צריך... נכון, הבריאות פוגעת בפרנסה וכולי, אבל עדיפות בריאות. אבל הילד שקד אמרה שהחיסונים יקרים, היו יקרים, שילמנו הרבה. כל שווה כל גרוש, כל דולר. אם היה עולה כפון, גם היה צריך לעשות את זה. ואוהבים גם כאילו להעמיד בערכו, בתרומתו של ראש הממשלה בעניין הזה. תראה, ביבי היה יושב, פשוט אוכל את הראש לאנשים מנהיגים בעולם, למנכ"לים וכולי. אם מדינות אחרות היו עושות אותו דבר, אז יש להם לא פחות כסף מלנו, נכון? יש להם יותר. כן. אבל פה צריך להבחין בין עיקר ותפל, והעיקר הוא, כמה שיותר אנשים יהיו מחוסנים יותר טוב, ועד שמגיעים לזה, לא להתחיל להסביר על הדור האבוד וכולי. הילדים ייצאו בסדר גמור אם הם יהיו בריאים, אבל אם הם לא יהיו בריאים, עוד יותר, או לא פחות חמור, ידביקו את ההורים והסבא והסבתא עוד יותר רע. ולכן אין ברירה כרגע. סוף כל סוף מתחילים להבין גם השלטון המקומי וכל אלה שאמרו, העיקר אז לימודי, אתה יודע, כתבה לי אימא לפני כמה זמן, ונורא התחשק לי לענות לה, לא עניתי לה, אז אני אענה לך את הבית היותר רחב. הילדה שלי יושבת מול המחשב ומיואשת, אחר כך היא הולכת לאייפון ומיואשת. אני גדלתי במושב שעד גיל 8 לא היה בו חשמל, אז אתם מסבירים מה יקרה לילדים שמיואשים מול המחשב? הם יזכרו את התקופה הזאת, אם נצא ממנה, כמו שאנחנו עכשיו, בריאים וכו', יזכרו את התקופה הזאת בהתרוממות רוח, לא יזכרו את זה כמסכנים, מה לעשות, ישבו מול המחשב. חבר הכנסת דיין, אתה דיברת על הוויכוח ציבורי, אז בהקשר הזה אני רוצה לשאול אותך על הוויכוח הפנימי בתוך הליכוד סביב הפריימריז כרגע. יש קולות שאומרים שזה לא בדיוק מבטא את ה-DNA של המפלגה, לא בדיוק מה שמזוהה עם הליכוד כהמפלגה הכי דמוקרטית בשטח. מה דעתך בעניין? דעתי שהמפלגה הכי דמוקרטית בשטח, ויש בחילוק דעות, זה לא עניין של DNA. יש חילוק דעות בהקשר הזה. אני כבר אומר, אני בעד פריימרי. למה? כי זה יותר דמוקרטי, זה יביא לנו לדעתי נבחרת יותר ייצוגית וטובה. ומצד שני אני מבין את ההחלטה שהייתה של המזכירות, שקשה, זו תקופה לא פשוטה, ויש סיבות כבדות משקל למה לא. ובעיקר אני לא מתכוון בהזדמנות זאת לשרוף את המועדון, וילך עכשיו לבית
אתה יודע, אנחנו במילא יכול להיות שגם נהיה לפעמים בחירות חמישיות, יש הזדמנויות, יש לא מעט הזדמנויות. בשנה אחת אתה יכול לעשות 3-4 פריימריז. אני אומר את זה בצחוק, אבל אתה יודע, זה חלק ממציאות הזויה כאן בארץ. גם בצחוק יכאב לב. מה שחסר לנו זה אחת הסיבות שאני טענתי שאסור ללכת לבחירות, בכלל, זה שיש פה פוטנציאל לבחירות 5 למשל. וזה באמת דבר מיותר. אז מה עושים עם זה? כי אתה יודע, אני מהדור שלו, כל הזמן מסביר מה זה עושה לו, מה אנחנו עושים עם זה. אני קורא לכל האנשים, וזה מה שאני עושה היום, באמת, לכו ותצביעו, אל תתחמקו בעת הזאת, ותצביעו לדברים הבסיסיים, השורשיים, ולא לכל מיני אומני, אני לא יודע, אטרקטיביים, שמישהו גילה אותם, ואחר כך אתה מצביע למשהו שאתה לא יודע מהו, ואחר כך אתה מיואש לגמרי, ואתה לא אומר סתם טעיתי, הייתי אידיוט. אתה יודע מה אנשים שהצביעו הצבעות כאלה אומרים? רימו אותנו, הונו אותנו, לא הונו אתכם. אני רוצה, חבר הכנסת דיין, לקחת אותך רגע לזירה הצפונית, לפעילות שלנו שם מול האיראנים. אתה מצוי היטב בתחום הצבאי. איך אתה רואה את כל מה שקורה שם עכשיו, את האיום האיראני הזה בכלל על ישראל? קודם כל, האיום האיראני הוא האיום מספר אחד. למה? אנחנו צריכים למנוע מאיראן יכולת גרעינית, כי אם לאיראן תהיה יכולת אופרטיבית גרעינית, אז כל הבעיות של המזרח התיכון יישארו אותו דבר, ועליהם תתווסף עוד מגה בעיה שאיראן גרעינית. למה מגה בעיה? בגלל שהאיראנים משתמשים, בונים את המטריה הגרעינית גם בשביל לתמוך את הטרור ואת ההתערבות שלהם בכל מקום. זה לא אותו דבר שאתה תוקף מדינה שיש לה יכולת גרעינית, והיא גם מודיעה מראש שהיא תשתמש בו. אבל אני חושב שכרגע דווקא יש לנו הזדמנות למהלך הבא. יש בסוריה מדינה מרוסקת, ואין שם טובים ורעים. יש שם רעים, רעים מאוד, רעים במיוחד, רעים באופן יוצא מן הכלל, ולכן אנחנו אף פעם לא התערבנו באמת ממה שקורה בתוך סוריה, אלא הגענו על עצמנו, אל תחתו את הגבול, אל תיקחו לשק פרטגי, נגיד למשל נגד אסדות הנפט והגז וכו'. היום יש איום גדול בדרום סוריה על הדרוזים, אנחנו מנהלים שיחות, היום העולם פתוח, אתה מדבר עם חברים בג'בל דרוז כל שבוע על מה קורה, והאיראנים מאיימים עליהם מאוד. אני חושב שישראל צריכה עכשיו, זה אמירה כבדה מה שאני אומר, להתערב לא לשלוח חיילים וכולי, אלא להתערב ולעזור לדרוזים בדרום סוריה. לדעתי יעזרו בזה גם המדינות, כל המדינות הסוניות שמפחדות מפצצה שיעית גרעינית. אני מדבר על עזרה בעיקרה כספית, ויהיה ניתן ליצור מצב להמשך שדרום סוריה, אם היא לא תהיה סופר ידידותית, היא לפחות לא תהיה עוינת. וזה הבדל גדול מאוד, וזה הזמן לעשות אותו. חבר הכנסת עוזי דיין, אני מאוד מודה לך על הדברים. שיהיה בוקר טוב ובעיקר שקט. תודה רבה. בריא ושקט. אמן אמן, תודה. ויש לנו מישל אינדיקציה שאנחנו צריכים לצאת להפסקה. בוא נראה אם האינדיקציה הזאת אכן היא הופכת גם לראיה. בוא נראה. האולפן הפתוח, חזרנו, חברים יקרים, אנחנו עם אינדיקציה קיבלנו שכנראה אביחי חאג' באיתנו על הקו. בוקר טוב, בוא נראה. בוקר טוב, בועז, בוקר טוב למה. פעם שנייה שאינדיקציה יוצא לנו משהו, כן, הוכחה, יצא לנו מהאינדיקציה זאת הוכחה גם. כן. מה אתה אומר, חדיני חאג', אתה מומחה למשפט פלילי, אתה מכיר את כל הדברים האלה, שמעת פעם בדיחה כזאת? תראה, אני מתחיל לחשוש שמתיקי נתניהו שונו כל סדרי הדין בראיות בהליכים פליליים. אינדיקציות ומודעות. בסופו של יום אינדיקציה היא לא מושג שמתאים במיוחד לעבירת שוחד. היא לא מספקת לעבירת שוחד. אנחנו בעבירת שוחד צריכים להוכיח שני דברים. צריכים להוכיח שלושה דברים, צריכים להוכיח את המתת,
צריכים להוכיח את הפעולה שבגללה התקבל את המטרת והקשר הסיבתי, וכל הניסיון של הפרקליטות בכתב אישום החדש, אני אומר לך בועז, זה כתב אישום חדש, זה לא מתוקן, זה כתב אישום חדש לחלוטין. כל הניסיון לצייר כאילו ראש הממשלה נתניהו רק באינדיקציות מסוימות אנחנו נביא אותו לביצוע של עבירת שוחד, הוא ניסיון שמראש עדיף לפרקליטות לוותר עליו. לא יכול להיות שבהליכים פליליים שהכל צריך להיות מובן, הכל צריך להיות בהיר וברור כדי להרשיע אדם, משתמשת פרקליטות המדינה במונחים של אינדיקציות, מונחים שלא מתאימים להליך פלילי. ולכן גם התיקון שנעשה, אגב חלק מהתיקון שבתי המשפט הורו לבצע, לא ביצעו אותו פרקליטות המדינה, פרקליטות המדינה לא שינתה סעיפים. בדיוק, בהקשר הזה מה אומר נתניהו ומשפחתו, או מה אומר וכולי, לדוגמה ועוד? במובן הזה נתניהו ומשפחתו זה לא נורא, הרי בסופו של יום הם צריכים לייחס לראש הממשלה נתניהו מעשה, שבשל המעשה הזה הוא נתן טובות הנאה לזוג אלוביץ' או לשאול אלוביץ'. כל העניין של נתניהו ומשפחתו זה סוג של משהו אמורפי שהם היו צריכים לדייק אותו, ומי שקורא את כתב האישום המתוקן מבין שבסופו של יום אין בשר, יש רק תבלינים, נתניהו בני משפחתו, נתניהו ידע, נתניהו היה מודע, כל הדברים האלו, אבל בסופו של יום הם היו צריכים לכתוב ביום X ביקש ראש הממשלה נתניהו Y מהזוג אלוביץ' או משאול אלוביץ' או מעורך אתר וואלה. ובשל זה, ובשל העתרות לבקשה, ראש הממשלה נתניהו נתן טובת הנאה. ואת הדברים האלו אין בכתב האישום המתוקן. אני אומר לכם, תיק 4000 מתחילת הדרך היה חלש, ועד רבה ועד רבה עכשיו, אחרי כל ההערות של בתי המשפט. אבל אני רוצה להגיד משהו, עם כל ההחלטות של בתי המשפט בנושא הזה, אני רוצה טיפה לצנן בנושא הזה, במובן שבסופו של יום, בהליכים כאלו, מה שנקרא שצריך להוכיח יסוד נפשי, שצריך להוכיח את המטרה של ראש הממשלה נתניהו, זה גם תלוי שופט. וזה תלוי שופט, האם השופט ייתן לפרקליטות המדינה יד חופשית, או השופט יסתמך על אינדיקציות, או שיהיו שופטים מגונים שיבואו ויגידו, חברים, מה, מה זאת אומרת, אבל שופט יכול להסתמך, בוא, שופט יכול להסתמך על אינדיקציות? אז בוא ניתן לך מה, לדוגמה. מה, יש לנו כך דבר כזה במשפט בוא, בשוחד? האם זה תקדימי? האם זה קיים איפשהו? בועז, אני מזכיר לכם שראש הממשלה לשעבר אולמרט הורשע בעבירת השוחד בבית המשפט המחוזי בתל אביב, אבל זוכה בבית משפט העליון. אז קודם כל, כשבית המשפט העליון קבע, שזה להבדיל פרשות אחרות לגמרי, גם צריך לומר. להבדיל פרשות אחרות, אבל בית המשפט המחוזי, בסוף, בבית המשפט המחוזי, בגלגול הראשון, בסוף, בית המשפט המחוזי הרשיע אותו, על סמך שבו הוא אמר, לא יכול להיות שאולמרט לא ידע שדכנר נתן כסף לאחיו. זוב שבית המשפט העליון שם את הדברים במקומם ואמר, חברים, הנחות כאלו זה מתאים לשיחות סלון ביום שישי בערב עם בני המשפחה. זה אחד ועוד אחד מאוד פשוט, זה אותו דבר. בדיוק. עכשיו, בכלל, אני גם תמיד אומר, מה זה סיקור עד? מה זה נחשב? זה מושג אמורפי. סיקור עד מבחינת מישהו אחד יכול להיות סיקור עד, מבחינת מישהו אחר יכול להגיד, חברים, סליחה, זה לא סיקור מה שנתנו לי יועץ, זה סיקור שנתנו אותו דווקא במקום צדדי באתר מסוים, ולא בדף הבית. אבל הדוגמאות שמופיעות בתוכן הן דוגמאות שסוקרו בכל מקום. אנחנו מדברים על נאום של נתניהו באייפאק, או ביקור של רודי ג'וליאני, באיזה צורה זה מייחד סיקור חיובי? אז אני אומר ככה, הסיקור החיובי הוא לא רק במקום שבו אתה סיקרת את הנאום באייפאק, אלא יכול לבוא לדוגמה טענה מסוימת, שדוגמה, סליחה, אתם סיקרתם בוואלה את הנאום באייפאק, לא נתתם לו משבצת גדולה בדף הבית של וואלה. אולי אז מבחינת ראש הממשלה נתניהו זה לא מספיק סיקור עד. אנחנו במושגים אמורפיים. זה לא מושגים שמתאימים לבית המשפט הפלילי, לבית משפט שצריך בסוף ליצוק תוכן, אבל חדש באזור, עזוב רגע את המושגים. בוא נגיד מה שבוודאות לא קרה. הרי אני מכיר היטב את ראש הממשלה, ראש הממשלה אין לו לא טלפון, אין לו לא אס-אמס, אני אפילו בספק אם הוא יודע לשלוח אס-אמס, ואני לא צוחק במה שאני אומר, ואתה יודע, גם אם הוא היה מבקש, אני אפילו הולך קדימה. מה עדיין בעיה? עדיין זה לא עבירה.
בדיוק, מה הבעיה? למה אנחנו, אתה יודע, אנחנו הגענו למצב של לעולם האינדיקציות, אני רוצה רגע שנייה, אתה יודע, ככה אני עושה את זה אונליין בזמן שאני מדבר איתך, אני פה פותח התכתבות עם בכיר מאוד בפוליטיקה שלנו, אני לא יאמר את שמו, הוא כותב לי, הוא כותב לי ככה רגע לפני שהוא הגיע לרעיון בזמנו אצלנו, לא מזמן כל כך, אני פשוט לא רוצה להסגיר, אז אני לא אומר, אני לא אגיד אף פעם בחיים עם מי אני מתכתב, עם מי לא, כל עוד אלה נבחרי ציבור, וזה לא איזה ניר חפת שהפך לעד מדינה, אבל הוא כותב לי ממש מה הנושאים שהוא רוצה, שנדבר, והוא כותב, סגרנו, אני סומך עליך. כתוב, וכמה זמן אתה נותן לי על הנושא הזה? זה מה שמעניין אותי היום, אמיתי, כך הוא כותב לי. אתה יודע כמה כאלה יש לנו, לי, לרל, סגל, כל העיתונאים, משמאל ומימין, יש כאלה בכמויות. מה זה בכמויות? מנתניהו אין אחד, כי הוא גם לא יכול, גם אם הוא רוצה, הוא לא יכול. אין לו טכנולוגיה, אין לו. זה לא ראייה, גמרנו. עכשיו, חוץ מזה, שאם מישהו לוקח את הטלפון עם ראש הממשלה, מי מפרקליטיו לוקח סלולר של עיתונאי בישראל, אגב, גם רשויות מקומיות, כל מקום, כשהייתי דובר, הייתי מדבר בשם ראש העיר. הייתי אומר, ראש העיר מבקש. הוא אפילו לא ביקש ממני, אבל זה תפקידי כדי לשכנע את העיתונאי. ככה זה עובד. ואם לוקח היום, חג'בי, פרקליטו של ראש הממשלה, את הטלפון שלי, של כל אחד אחר, לוקח ומגיע איתו לבית המשפט, הוא מראה שנתניהו זה כלום, אין. כל היתר יש. מה קורה פה? תראה, הדברים בהירים כשמש בצהרי היום, שמדובר בתקדים משפטי שאני חושב שאין לו בסיס משפטי. הרי אמר את זה פרקליט המדינה שמדובר בתקדים משפטי, ובמשמע אומר, אנחנו את ראש הממשלה רוצים לעשות ניסיון, שפה ניסיונות משפטי. עכשיו, ברור, הרי אני מאמין שפרקליטי ראש הממשלה, והם לא צריכים עצות ממני, אני מאמין שפרקליטי ראש הממשלה יביאו עשרות חברי כנסת, ויביאו עשרות שרים בעבר שהיו פונים למערכות של תקשורת ובו מבקשים לשנות, לדרדר, להרים סיקור חיובי, ולכן כל השאלה הזו היא בכלל לא שאלה משפטית. אני חושב שהתקדים הזה הוא תקדים מסוכן, כי התקדים הזה הוא פוגע ביכולת של פוליטיקאים להתנהל מול התקשורת, ובמצב שדברים כזה עדיף היה שלא להגיש כתב אישום, ואני מזכיר לך מה אמרת. אבל אתה יודע, אתה אמרת תקדים, אמרת תקדים, אבל יש להם תקדימים, עשו על שימוני סיבוב, כדי להפיל את ראש הממשלה. אז אני מזכיר לך מה אמרה השופטת בעניינו של שימוני, שאגב שימוני זוכה מעברת שוחד ושחיקור עד, ומה? השופטת מרגולין, כן, השופטת okay. מרגולין, שאמרה שמכיוון שמדובר בתורות הנאה שלא ניתנות למדידה והוכחה, מתחייבת זהירות בהגשת כתב אישום שכזה. מתחייבת זהירות, זאת אומרת, צריך לנשום עמוק. וזה לא במצב ששמונים... אינדיקציות, צריך לומר. זה לא במצב וזה, אינדיקציות אנחנו, שזה אנחנו, עוד יותר דלי. לא, אנחנו בכלל לא נמצאים אינדיקציות. אני מזכיר לך ששמעוני יחסו לו שדודי, נותן השוחד קנה שני עיתונים והשביט אותם, שני עיתונים ביקורתיים כנגד שמעוני והשביט אותם. לא המקרה של ראש הממשלה נתניהו, שכל אנשי המקצוע אמרו באופן ברור שההתנהלות של ראש הממשלה נתניהו הייתה בהתאם לציפיות המקצועיות. אז תגיד לי, יכול להיות, אני חושב איתך בכל עכשיו יחד עם מישל, יכול להיות שכל הקשקשת אינדיקציות הזאת, זה כדי להעביר את הכדור עכשיו למגרש שאומר שסיקור חיובי זה בכלל עבירה, ועכשיו אנחנו דנים אם הייתה עבירה או לא. כי אנחנו הרי עד לקשקשת הזאת היינו בכלל בחלק א', מחצית הראשונה של המשחק. מחצית הראשונה אנחנו משחקים בכלל אם זה עבירה או לא עבירה, וכולם אומרים שזה לא עבירה. נכון. אתה מבין? ועכשיו העבירו את המשקל לדבר על זה, האם יש ראיות לעבירה או לא. שאין עבירה. בגלל זה בהגשת כתב האישום הזה, הייתה פעולה מסוכנת של הפרקליטות, זאת אומרת, לתת לגיטימציה לבית המשפט לבחון האם זה עבירה בכלל או לא, כי ברגע שאתה מגיש כתב אישום לבית המשפט, אתה במילים אחרות נותן לבית משפט לבחון האם מדובר בכלל בעבירה או לא, אתה יוצא מנקודת הנחה שמדובר בעבירה, ובית המשפט צריך בין סיבות עתיק להבין אם הייתה עבירה או לא, ולכן אני תמיד אומר שכתב האישום הזה הוא כתב האישום מסוכן בנוגע לכל המערכת הדמוקרטית ולכל יחסי פוליטיקה עם תקשורת. ועדיף שכתב האישום הזה יבוטל
עוד טרם בכלל דיון בעניין שלו בבית המשפט, כי הם רוצים מה שנקרא לגיטימציה מבית המשפט, שבית המשפט יקבע שבמקרה של ראש הממשלה נתניהו לא הייתה עבירה, אבל יכול להיות שסיקור עועד היא עבירה. ואז מה שקורה זה שאני הייתי מציע לפוליטיקאים וחברי כנסת, אחרי החלטה כזו, אם תהיה על ידי בית המשפט המחוזי, הייתי מציע לפוליטיקאים וחברי כנסת להיזהר בשיחות, בבקשות עם אנשי תקשורת, בבקשות עם מערכות תקשורת, כי מה שעושה פה הפרקליטות זה תקדים בינלאומי, לא לאומי, בינלאומי. בשום דמוקרטיה בעולם לא העמידו פוליטיקאי על עבירה של שוחד שקשור ליחסי תקשורת, ולכן זה מאוד מסוכן. כן, עורך דין אביחי חג'בי, יש לי אינדיקציה שאנחנו גם צריכים לצאת להפסקה, אבל לפני האינדיקציה הזאת יש לי עוד אינדיקציה שאנחנו כנראה נהיה המדינה הראשונה בעולם שנצא מהחיסונים, ואז אני אוכל לשבת חשוב לזה ארוחת ערב שם בהרצליה או מקומות כאלה ואחרים. עורך דין חג'בי, תמיד מעניין, תודה רבה לך. תודה לכם. טוב. אנחנו נצא להפסקה קלה, אחר כך עוד קצת פוליטיקה, עוד קצת אינדיקציות. מה לעשות, יש הרבה אינדיקציות אמרו בפרקליטות, אז אנחנו נפעל לפי מה שאומרים בפרקליטות, אנחנו הרי שומרי חוק, לא? הפסקה. חוץ, מזג אוויר נפלא, אנשים מתחסנים, מעל 1,200,000 שכבר חוסנו, איזו מדינה מיוחדת במינה, כמו ששר פעם אלי לוזון, שיר שהוא עכשווי כל הזמן, אין מה לעשות, ככה זה. אביבה בן עמי כותבת לנו, הגיע הזמן שהריבון ישמיע את קולו מול האינדיקציה. אביבה יקרה, איך דגים יכולים להשמיע קול? לא יכולים, לדגים אין קול. זה לא עובד, לא עובד, האקווריום הפוליטי שלנו בימין, זה רק אחד נגד השני. בתוך האקווריום, הם עושים פק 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 אחד לשני. וגם זה קשקש הרי שאין לו שום דבר, אז זה דגים. אבל את מצפה שהדגים, הדגים ידברו נגד מנדלבליט? מי יעז? מי יעז? מי יעז? תגידי רק פרשת, בום, מעצר. אי אפשר, אביבה יקרה, אי אפשר, הם לא יכולים להשמיע את הכל. לא יכולים. ככה זה במדינת ישראל. אנחנו רצים להשמיע את קולנו באמצעות הקלפיות. רצים, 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 רצים. כל שני וחמישי בחירות משקיעים קצת מעצמנו. זה זכות, זה חובה, זה הכל, זה נכון, אני לא מתלונן על זה. אבל אנחנו באים, שמים את הפתק, רואים מה כתוב עליו, במקרה שלי זה ברור שזה מימין, מסתכלים על הפתק, אומרים, אופה, פעם, ידפקו כרטיס. ואז 5 דקות עוברות, עוד 10 דקות, התוצאות מתקבלות, אתה מקבל פעם פריטטית, ליברמנית, דובק כותב, זה כותב ספר, וזה עושה... הכל הם עושים חוץ מלהתעסק במה שצריך, לייצג את עם ישראל. לא ככה מישל, כולם שם כותבים דברים, כל היום כותבים דברים. אין מה לעשות. שני 8:30 בבוקר, ועוד לא קמה מפלגת שמאל חדשה להיום, זה כבר הישג מיוחד, ואף אחד עוד לא פרש מכחול לבן הבוקר, אז אנחנו בבוקר יחסית... לא נשאר מה לפרוש, מה נשאר? מה בני מעצמו, בני מגנץ, גנץ מבני? בעצם לא, יש כל כך... כחול לבן, אני חייב להגיד לך, הרבה פרשו, אבל גם הרבה הצטרפו, זה ביחד, יש גם מגירה חיובית, כי בני קיבל תיקים. תיק משפטים, תיק תקשורת, תיק טק, הכל יש לו לאיש הזה. כל מה שהוא אמר שנתניהו אסור, לא מותר. לא מותר. בדיוק. אינדיקציה. בוקר טוב, עורך דין שמחה רוטמן. בוקר אור. תשמע, בלבלנו בשכל פה קצת, אבל בינתיים האינדיקציה הפכה לראיה, או שזה מספיק? מה אתה אומר? תראה, כתב האישום המתוקן הזה בעיניי, אני כתבתי את זה גם אתמול, הוא לא מתוקן והוא לא כתב אישום. זאת אומרת, דבר ראשון, הוא לא מתוקן. מספר רב, כולנו זוכרים, שבית המשפט הורה על תיקונם של סעיפים רבים בכתב האישום. חלק גדול, מה זה חלק גדול? ספרתי. בוא נעשה, מה, אתה רוצה נפלח לך? נפלח לך. ארבעה סעיפים בכלל לא תוקנו. זאת אומרת, סעיפים שהשופטים תרחו לכתוב מספרית, תתקנו את סעיף 18, תתקנו את סעיף 31, לא תוקן, אין שום תיקון. למה? לציית לבית משפט זה משהו כנראה שרק אני ואתה מחויבים בו. הפרקליטות, בוודאי כשמגישה כתב אישום, לא ממש מטריד אותה מה בית משפט אומר. זה אחד. יש סעיפים שתוקנו, אתה יודע, וזה עוד יותר גרוע, היה עדיף שלא היו מתוקנים. כי בית המשפט אמר לפרקליטות, אני לא מוכן לשמוע ביטויים כמו הנאשם ובני משפחתו. דברו מי, מה, עשה, מתי. תפרטו. אז מה הם עשו?
הכניסו בצעיפים שביקשו מהם לתקן עוד פעם את המילים, הנאשם ובני משפחתו, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, חזרו על, על הדבר שבית המשפט אמר להם שהוא לא מקובל, כי אי אפשר להתגונן מפני דבר כזה, והם המשיכו לעשות את אותו דבר. ומה עם ההנחיה לגבי ההכללות? ראינו הרבה וכולי, ועוד... אז יש המון הכללות, וגם ברשימה, וגם ברשימה של המקרים, שהם סוף סוף הביאו, הביאו רשימה של המקרים, אז עכשיו אתה יכול לדעת, באמת בוא תתגונן, אז הנה, פה הם עשו לכאורה עבודה, ואז אתה רואה את המקרים, ואתה רואה שבחלק מהמקרים, בכלל אין תיאור של פנייה על ידי אף אחד, פשוט אין, כל כתבה, פשוט כל כתבה שירדה, או שהשתנתה, או שהשתנה הסיקור, גם אם זה נכון, גם אם זה לא נכון, כתבה על משהו של המוסד, לא קשור, לא נטען אפילו שהייתה פנייה. אבל, של... אבל גם אם אתה אומר שהייתה פנייה של מישהו, זה לא ראש הממשלה עצמו. לא, לא, איפה זה אומר, עומד בבית המשפט? לך, יותר מזה, 60 הפניות הראשונות שמופיעות מתוך 300 ומשהו, זה לא מספר קטן, 20% מהפניות, קרו בכלל לפני שנתניהו היה שר תקשורת. זאת אומרת, אז מה טענה? שהוא פנה לפני שהוא היה שר תקשורת, בגלל שהוא ידע שבאיזשהו שלב, בתאריך בהמשך, אלוביץ' יהיה צריך משהו ממנו, והיה ביניהם סיכום שהוא ייתן לו את כל מה שהוא רוצה, והוא יתמנה לשר תקשורת כי כחלון ילך וגלעד ארדן ילך, כאילו, באמת את כל התכנון המתוחכם הזה, ואין לזה שום ראייה לתכנון המתוחכם הזה. לא, אין ראייה בכתב האישום, לא צריך שיהיה ראייה בכתב האישום, אבל אין אפילו טענה לתכנון המתוחכם הזה של שנים קדימה. ואז אתה רואה גם במעורבות, במעורבותו של נתניהו, מה מעורבות? הוא ידע, הוא זה, כאילו, הכתב האישום הזה, עכשיו בוא נניח שהכל נכון, בוא נניח שנערכו כל הפניות האלו, ונתניהו ידע על כולם, ועשה את כולם, אז מה? אז מה? עם כל הכבוד, אתה רואה גם את טיב הנושאים, נושאים הפניות, נושאים מגוונים, חלק מהם זה באמת דברים שהוא רואה, או שלא מקבל סיקור, אבל כל עיתונאי מקבל פניות, מכל עיתונאי וכל כלי תקשורת מקבל פניות מפוליטיקאים ואומרים לו, תקשיב, פה הכתבה, לא העלית הכתבה, אני נתתי נאום, אתה לא שמת לב שנתתי נאום, אתה לא שמת לב שעשיתי את הדבר הזה וזה, זה התפקיד של דובר, זה התפקיד של פוליטיקאי, זה התפקיד של תקשורת, לתת לנו, לברור כמובן. עכשיו, יותר מזה, לא כל הפניות נענו בחיוב, אני הייתי מדמיין, אולי חשבתי בטעות, שאם יש באמת עסקת שוחד, ובן אדם מבטיח לי 2 מיליארד שקלים בפעילות שלו, 1.5 מיליארד שקלים, לא משנה מה הסכום. כל בקשה שהוא יבקש באמצע הלילה, הכי קטנה והכי מטומטמת והכי אידיוטית שאני חושב שהיא, הייתה נענית בתוך שניות. יש לי פה 2 מיליארד שקלים תלויים על הכף, אני לא ארשה לעצמי לסרב, אבל פה אנחנו רואים פעם אחר פעם אחר פעם, הדרישה לא נענתה, אז באיזה מובן זו דרישה? אני יודע מה זה לבקש. כשאתה מבקש מכלי תקשורת משהו, או שהוא עושה או שהוא לא עושה. כשאתה דורש, ויש איזה מערכת יחסים של שוחד, אז אתה מוריד להוראה, אתה יושב כעורך הראשי של וואלה. וזה ניסיון, זה היה הטענה, כל הזמן דיברו, נתניהו תפקד כעורך הראשי של וואלה. ואתה רואה בכמה מקרים, מקרים רבים, שמה שהם מבקשים בכלל לא נענה. אז אתה רואה שאפילו שיקול דעת, מה שהתאים לקו המערכתי, מה שלא התאים... כן, אבל בבקשה צריך לומר, אתה יודע, בוא נחדד את זה, עורך דין רוטמן, בוא נחדד את הטענה של מה שמבקשים. שוב, כמו שאמרת, תפקידו של הדובר לבקש. אני, כשהייתי דובר, ואני מעיד על עצמי, הייתי בשם ראש העיר קריית מוצקין. שנייה, שמורה לך זכות השתיקה. יכול להיות שאתה מפליל את עצמך עכשיו מהיום. הוציאו את מקצוע הדובר לחוץ לחוף. בסדר, אני מתאים לי קצת חופש. הכל בסדר, זה בסדר. תשמע, והייתי בא בשמו, ואומר לעיתונאים, ראש העיר ביקש וראש העיר ביקש. אני אפילו זוכר פעם אחת שהוא התעורר בבוקר, חייג אליי בשש בבוקר, אומר לי, איזה כתבה יפה בידיעות אחרונות. איזה יופי. והוא אפילו לא ידע שתהיה את הכתבה הזאת. ולכתב, ותאמין לי שהכתב הזה מידיעות אחרונות יעיד, אני מכיר אותו אישית שנים, שככה הייתי עובד איתו, הייתי אומר לו, ראש העיר מבקש, ראש העיר מבקש, והוא לימים אמר לי, אני יודע שראש העיר לא ביקש. וזה חלק ידוע, כי תפקידי כדובר היה, לעשות את העבודה בצורה הטובה ביותר, אתה יודע, לספק את מי שמחזיק אותי בתפקיד, זה חלק מהעניין, ואיך אתה בא, אתה תמיד משתמש בשם. אני משתדל לא לתת עצות משפטיות בטלפון, אבל לפי מה שתיארת פה, אני מציע שתחתום על הסכם עד מדינה, תסגיר את הכתב הזה, לדעתי עברו יותר משבע שנים. ארגון פשע. לא, בקיצור, זה מגוחך. אתה מבין מה הולך פה. זה מגוחך. לקחו את מקצוע הדוברות עכשיו. תחשוב, 4 שנים, שוב, בחלק גדול מהתקופה הוא בכלל לא בתפקיד שר התקשורת, מעבירים דוברים שונים מטעמו, פניות בנושאים מגוונים, למה לא סיקרו את הביקור של ראש ממשלת יפן? הלו, מה,
שאלה לגיטימית. זה לא, אבל זה גם שאלה לגיטימית. אני אגיד לך יותר מזה, זה גם דרישה לגיטימית, וכשאתה בא במערכת יחסים מול כלי תקשורת, שאתה מספק לו אייטמים לפעמים, ואז יש איזה משהו חשוב לך והוא לא מעלה, אתה בא אליו ואתה אומר לו, אחי, אני, מה את אומרת? אתה לא מעלה דבר כזה חשוב קרה? אתה לא מתבייש? ואם יש מערכת יחסים לגיטימית והגיונית בין כלי תקשורת לבין פוליטיקאי, אז הוא אומר, וואלה, אתה צודק, זה כתבה מעניינת, זה מתאים לקו שלי, לא ייתכן שאני אעלה את כל הכתבות נגדך ולא אעלה שום כתבה בעדך. כך פועלת תקשורת הוגנת. אבל לבוא ולהגיד שזה סיקור חריג, שזה הענות חריגה, שזה סיקור אוהד, כולנו חיינו בארץ באותה תקופה, כולנו קראנו את וואלה, עם כל הכבוד, וואלה לא נשמע לא כמו כל הרע מקהיר, ולא כמו... כולנו קראנו את וואלה, על זה אני איתך חולק, אבל בסדר, כן. הרוב לא קראו את וואלה. אני אומר, לא חשבנו לרגע שוואלה הפך להיות עיתון ביביסטי, בסדר? בוא נקרא לזה בילד בשמו. וואלה לא חשבנו, כן. אף אחד לא חשב דבר כזה, אני לא חושב שבן אדם סביר חשב דבר כזה, ואני לא חושב שהטענה כאילו... העברת הפניות האלו היא חריגה. עכשיו יושבים כמה אנשי תקשורת באולפנים, אני ראיתי גם אתמול, לא, אנחנו אנשי תקשורת, אנחנו נגיד לכם, עכשיו כל מי שיודע מאחורי הקלעים, אתה לא רוצה לחשוף להם מקורות, אתה יודע טוב מאוד כמה שיחות תדרוך הם יושבים ביום עם פוליטיקאי אחד, כמה פניות מדוברים מפוליטיקאי אחד הם מקבלים ביום, כמה פניות ממנדלבליט לא? ממנדלבליט לא? ממנדלבליט שמסרב, מסרב בכתוב לפניות שלנו. אבל רוטמן, רוטמן, אני חייב להגיד לך, מנדלבליט מסרב בפניות שלי, אישיות, אני פונה למשרד המשפטים, אני מקבל תגובה של מנדלבליט, שהוא לא מוכן להתראיין אצלנו, לא מוכן, לא מוכן. אצל אחרים הוא מוכן, כי שם זה סיכור חיובי. אני מציע שנמציא איזו עבירה חדשה שנקראת חוסר היענות חריגה. בדיוק, זה חלק מסיכור, זה אותו דבר. אם אתה תיתן לי סיכור חיובי, אני אבוא, אבל אני לא בא. זה פרופר שוחד. טוב, עורך דין שמחה רוטמן, תודה רבה לך על הדברים. בהחלט מעניין ומרתק. נשתמש עוד בשירותיך, אתה יודע, מדי פעם. תודה רבה. בוקר טוב. רק שזה לא יהיה ענות חריגה. בוקר טוב. אפשר, כן, למה לא? הכל זורם היום. טוב, אני, לפני הפסקה, אני רוצה להראות לך, מישל, קטע. כי אתה יודע, אי אפשר לא לחייך, נכון? תמיד אנחנו צריכים מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. ויש בן אדם שאם אתה עוקב, אני ממליץ לכולם לעקוב אחריו. גם הוא רוצה שתעקבו אחריו, אבל אני ממליץ מסיבות אחרות. שתוכלו לחייך, לצחוק. תראו את הבדיחה הזאת, תראו את הבדיחה הזאת. מה שאמר נתניהו במסיבת העיתונאים שלו הוא בלשון עדינה מאוד לא נכון. פייזר, אנחנו המדינה ה-36 שעשתה איתם הסכם, זאת אומרת, יש 35 מדינות לפנינו בתור, כך שהסיכוי שיגיעו, תגיע כמות מסיבית של חיסונים מפייזר בתחילת 21, בינואר 21, כמו שנתניהו אמר, הוא פחות או יותר אפס. מה אתם אומרים? אפשר עוד פעם את הבדיחה הזאת? בא לי עוד פעם, בחיית. עוד פעם אחת קונטרול, שימו את זה, בחיית. בואו תראו. מה שאמר נתניהו במסיבת העיתונאים שלו הוא בלשון עדינה מאוד לא נכון. פייזר, אנחנו המדינה ה-36 שעשתה איתם הסכם, זאת אומרת, יש 35 מדינות לפנינו בתור, כך שהסיכוי שיגיעו, תגיע כמות מסיבית של חיסונים מפייזר בתחילת 21, בינואר 21, כמו שנתניהו אמר, הוא פחות או יותר אפס. אז מה עשינו עד עכשיו אם לא היו לנו חיסונים? לפד, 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 לפד. אני לפעמים לא יודע מי יותר טוב, אתה או ליברמן. אני מתקשה. ומי אמר שאין הצגות? מי אמר שהסטנדאפ סגור? אלה, לא יצאו לחלת החברה האלה. לא יצאו. לא יצאו, פשוט לא יצאו. איי, לפד, לפד, לפד. סיכוי אפס. אפס סיכוי. 1,200,000 כבר מחוסנים, יותר, אפס. עוד לא הגענו לינואר. הגענו לינואר, וואי. יש אינדיקציה. יש אינדיקציה, הגענו. לא, אבל כשהוא אמר, כבר היו... טוב, יאללה, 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 טוב. לפיד, תקשיב, עשה טובה, תמשיך. אני רוצה שתקבל מנדטים כדי שתהיה קצת בעניינים. חשוב לנו לשמוע את הבדיחות שלך כל הזמן. מה היינו עושים בפוליטיקה בלי הבידור הזה? תראה איזה בידור. ובין עמיק וחלטון, רציני, כן, סיכוי אפס, לא יקרה, לא יהיה, כלום, כלום. איך אומר, אולי חמישה חיסונים, מה אומר, הוא זרק איזה, גם כן איזה שטות לא אחרונה, כל הזמן. משטות לשטות, לשטות ולשטות. לך תעשה קואליציה עם ליברמן, יחד אתם יכולים להיות צמד חמד הבדרנים של עם ישראל. בפוליטיקה קוראים לזה שקרנים. הפסקונת, ואנחנו חוזרים.
האולפן הפתוח, חזרנו בינתיים, לפיד הגיעו עוד מנות, אדון לפיד, אפס? אפס באמינות, אדון לפיד, אפס באמינות. אחד אחרי השני, כמעט כל דבר כשאתה מעלה, לא היה ולא נברא. עכשיו אני גם לא אתפלא, אני לא יודע, האמת, לא בדקתי, אבל אני לא אתפלא אם את זה לפיד לא קידם גם כן בכסף, ברשת החברתית, הוא אוהב לקדם פוסטים. עכשיו, בזמן שאנחנו עומת נראה את החלק קטן מהרעיון שקיימנו אתמול עם השרה מירי רגב, עם שרת התחבורה בסיפור המרכזי בערוץ 20, בזמן הזה שאתם תראו, אני אחפש לראות מה לפיד מממן בימים אלה כבר, אני אתן לכם, יש פה אפשרויות לראות הכל, אנחנו כבר נבדוק את זה, אבל בואו נראה קודם כל את הדברים של מירי רגב, שדיברה גם בין השאר על בנט, שר, עוד ועוד דברים מעניינים, הנה. בנט, באמת, נו, כי בנט הפך להיות לא רלוונטי. בנט הבין, בנט באיזשהו שלב, אתה יודע, הרגיש שהוא איזה קינג, כן? כי יחנו אצלו אותם מנדטים של השמאל, שעכשיו מחזירים אותו, מחזירים אותו לאט לאט למקום הטבעי שלו. רגע, אז הנה, שר היה בשר מבשרו של... רגע, אם בנט לא רלוונטי, שר רלוונטי? תראה, בנט לא רלוונטי היום לכל מה שקשור בענייני הקורונה, על זה דיברתי. הוא יכול לצייץ ולכתוב ספרים ולהגיד בסוף, מי שיש לו אחריות, זה מי שיש לו גם את הסמכות. גדעון סער עוזב, הולכים איתו גם אלקין, עכשיו אנחנו מבינים שגם מיכל שיר ושרן השכל, וקרח גם הנכדה של שמיר, כביכול, מה, הם הליכוד האמיתי ואתם הקופי? זה מצחיק אותי, כן, זה מצחיק אותי. אז גדעון סער החליט לעשות החלטה, ואלקין החליט לעשות את ההחלטה, בוודאי שילמו לו את השישה מיליון חובות שהיו לו כתוצאה מהריצה שלו פה בירושלים. אני חושבת שנעשו כאן צעדים שהם לא קיבלו את דין התנועה. גדעון סער אמר, אני מתמודד בפריימריז מול ביבי נתניהו. הוא וס בפריימריז, הוא אמר, אני לא עוזב את הבית, אני מקבל את דין התנועה. מה שהוא עשה, הוא פשוט ערק, הוא הלך והקים לו מפלגה. אלקין מהטעמים שלו, הרי עד לפני, יומיים לפני שהוא הלך, או שלושה ימים לפני שהוא הלך, הוא אמר שנתניהו עושה את הדברים בצורה הנכונה. אין שום קשר להיבט המשפטי שלו. הוא אחד המנהיגים הגדולים. אז מה קרה פה חוץ מאשר כיסא, וחוץ מאשר לא אידיאולוגיה, אלא כיסאולוגיה? מיכל שיר ובאמת ושרן השכל. בסדר, נו. אני מדברת, תראו, בסופו של יום צריך להבין, הליכוד מפלגה חזקה, היא מפלגה שורשית, היא לא מפלגה שבנויה על אדם כזה או אחר. קודם כל, שנייה, נדבר רגע על הערבים. אין לנו שום דבר נגד הערבים. ההפך, אנחנו הממשלה היחידה שכל הזמן פעלה ונתנה לטובת הערבים, מהחלטה 922, 15 מיליארד שקלים, דרך אני כשרת התרבות והספורט, מתקני ספורט, מגרשי כדורגל, אירועי תרבות, דרך תחנות משטרה ביישובים הערביים. בואו, יש היום איזה מומנטום בחברה הערבית, ותכף נדבר על ההתפכחות שלה, ולמה הם מבינים היום שהיחידי שיכול לדאוג להם זה מנהיג חזק כמו נתניהו, כי אם רואים יהודים וערבים מתחבקים בדובאי, אין שום סיבה שזה תהיה כאן. אבל מה, אתם אמרתם לא לשבת עם המשותפת, ופתאום אתם עושים רומן עם מנסור עבאס ומהתנועה האסלאמית וכולי, מה? קודם כל יש הבדל. שלא נתבלבל. לא, אתה קודם כל לא תתבלבל, כי אתה יודע לעשות את ההבחנה בין הרשימה המשותפת, בין ההנהגה לבין הציבור, ואנחנו עושים את ההפרדה בין הציבור הערבי לבין ההנהגה. ההנהגה של המשותפת היא לא מקובלת עלינו. היא קוראת לחתירה נגד מדינת ישראל, היא מעודדת שהידים, היא מעודדת מחבלים, היא מעודדת טרור. אנחנו לא רוצים להיות איתם במסע ומתן, ולא היינו איתם מעולם במסע ומתן. אנחנו פונים לציבור הערבי שרוצה לחיות בטוב, שלא רוצה לשלם שום מחיר על הפלסטינאים ועל הנרטיב הפלסטיני שהם כל הזמן מובילים. הם רואים שהנרטיב הזה, איך אומרים, התפוצץ, התנפץ. עמוסה באנרגיה, שרה רגב, צריך לומר, מישל, בנט לא רלוונטי, כך היא אומרת. אבל אנחנו רואים את זה כמעט כל פעם. בנט בסקרים מביא תוצאות מדהימות שאפילו מעודדות אותו להאמין שהוא הולך להיות ראש ממשלה אי פעם. בפועל, כשאנחנו רואים את תוצאות הבחירות, אנחנו מגרדים איתו ככה את אחוז החסימה. אבל עדיין, בשביל להקים ממשלת ימין אחר כך, אתה תצטרך את בנט בצורה כזאת או אחרת. זה לא... אי אפשר להגיד הוא לא רלוונטי. אולי הוא לא רלוונטי לתפקיד ראש ממשלה בימים אלה, מבחינת הסקרים. אבל מבחינת הקמת ממשלה, עם שר בחוץ, לא יודע, אני חושב שהגוש הזה של בלוק הימין שהיה פעם חייב איכשהו להתחבר לפחות מאחורי הקלעים. כי בסופו של דבר הירי בנגמש הזה לא בריא לאף אחד מאיתנו. זה נכון שזה נגמש, את יודעת, מגרסאות ישנות, ואת יודעת מה מזכירה לי המילה נגמש? את קובי פינקלר היא מזכירה לי. לא פעם שאני מדבר על צבא, בום, קופץ לי קובי.
כמו קובי בריינט בכדורסל טוב, הוא היה לצערנו, אבל קובי פינקלר, בוקר טוב לנו. בוקר טוב לשניכם. איזו השוואה עשיתי, עזוב את המשפט האחרון שלי, כך לפח וחסל, אבל טוב. מה חדש? בואו תספר לנו קודם כל, מה קורה, מה בצבא, מה מבחינת הסיפור של הפיגוע הנוראי אתמול? כן, אז כל הזמן מדברים בכל כלי תקשורת, ובאמת אני גם כיושב ראש הקאצים, הכתבים הצבאיים, כל פעם מעיר לחבריי, אני אומר לה, תשמעו, אבן זה אבן, אבן יכולה להרוג, לא, אבן יכולה לשרוד, באמת סיפור אמיתי שאני מתנהל אצלנו כל הזמן, כל השיח הזה, ואני מוכרח להם, ואתמול שוב ראינו עד כמה אבן מסוגלת לפגוע קשה, וקשה מאוד אפילו, כאשר דיברתי הבוקר עם בית החולים, אתה שומע שבאמת מצבה של ריבקה טייטל קשה. אז בוא נחזור אתמול לפרטים שאני מקבל מחקירת שירות הביטחון הכללי. זה לא הדיווחים הראשונים שהיו בהתחלה, כמו עידוי אבן של נער שיוצא מבית ספרו מתוסכל, כי הוא קיבל 5 במבחן שלו. זה לא קורה בקירת עתה, זה קורה במקומות אחרים. אבל ילדים יוצאים מתוסכלים ולפעמים מיידים אבנים. בסיפור הזה הייתה קבוצה של שתי חוליות מחבלים מהכפר אל ניזם, שתכננו את המערב הזה מראש, לא כלפי האישה הזאת, אלא כלפי יהודים, במטרה להרוג אותם. למה אני אומר את כל הנתונים האלה? כי הנתונים בשטח, יצאתי אתמול אחרי הצהריים, למקום הפיגוע הזה. אתה רואה אבנים לרוחב הכביש, כלומר, אלה שהיו אמורים להאט את מהירות נסיעתם, ואפילו לגרום לה להתדרדרות או להתהפכות. לאחר מכן, קבוצה נוספת של עוד 5-6 מחבלים, מגיעה מקרוב, האישה פותחת את החלון, כיוון שהיא רואה אבנים, היא לא מבינה מה קורה בכביש, וגם היה אתמול היה ערפל, ואז קבוצה שמחבלים מתיחים בראשה מקרוב, ממרחק של 3-4 סנטימטרי גם. כפי התראו, אבן גדולה פוגעת בראשה, גורמת לאובדן עשתונות אצלה. המזל שאחד הילדים מאחורני התעשת במהירות רבה, הרים את ההנדברקס ובלם את המכונית. אחרת היא יכולה להידרדר. ואז כוחות צבא, טובים מאוד, הגיעו מהר למקום, ראשית טיפלו בה, ובמקביל כוח נוסף שעבד במקום בצורה נפלאה של גדוד החרדים, מתחיל במרדף אחרי המחבלים שברחו לכפר הניזם. בסופו של דבר, בשעת לילה מאוחרת, נעצרו 19 מחבלים ברמות שונות, בדרגות שונות, בגילאים שונים. חלק מהם הוחשד בצורה מפורשת על ידי שירות הביטחון הכללי, והם יעמדו לדין, אבל מי יודע, עוד שבוע שבועיים ישחררו אותם בעסקות כאלה ואחרות, המצבה של האישה הבוקר הזה הוא קשה. כן, אנחנו יודעים קובי, הצבא עושה לא מעט פעילויות, ואנחנו יודעים את זה גם ברמה של הסיקור, אבל גם בעיקר ברמה של הידע והמידע, ואתה מכיר את זה היטב, הצבא משקיע ומערבים, פוגע בחוליות מחבלים שזורקות או באות לזרוק בקבוקי תבערה ואבנים, ודיווחנו רק לאחרונה על כל סיכום האירועים של שנת 2020, מעל 600, אם אני לא טועה, זה היה של סיכולים כאלה של הצבא, והצבא מבצע גם מעצרים כמעט מדי לילה של טרוריסטים, של זורקי אבנים, מה שנקרא, מה שקוראים בצבא טרור עממי, אני לא יודע, לא אוהב את ההגדרה הזאת, אבל כך הם קוראים לזה בצבא, אבנים, בקבוקי תבערה. ורבשלה, איך שזה נקרא, וגם פליליסטים שמבצעים מעצרים. זאת אומרת, הצבא, צריך לומר, עושה את שלו. הצבא עושה את שלו. מי שלא עושה את שלו זו המדיניות שלא מאפשרת, לא מאפשרת בתי המשפט, שלא מאפשרים, כמו שאמרת בסיום דבריך, בספר של הדברים, בסופו של דבר הולכים הביתה. הם הולכים הביתה והם חוזרים חזרה לפגע. זה בדיוק העניין. הצבא כמו חתול ואכבר, עודף אחרי אותו אכבר שכל פעם יוצא חזרה מאחור, כי משחררים אותו. אני חושב שזה, הגדרת את זה בצורה הכי נכונה שיש לך, שאתה פוגש את לא את המחטים ולא את התתאלופים ולא את האלופים, שזה לא חוכמה. אתה פוגש את אותו מלפי בשטח, אומר לי לילה אחרי לילה, אני וכל חייליו לא עוצמים עין, יוצאים באישון לי, לפשוט על בתי מחבלים, ואז או שפוצרים אותם לכמה שעות ומשחררים אותם, או שאחרי כמה ימים משחררים אותם בשל עילה ש... אין לנו מספיק הוכחות כאלה. אז אתה רואה גם הדיווחים הרשמיים של הצבא בשבוע שעבר. יש לה ירידה בכמות המעצרים ב-2020, וזה לא הביא על הקורונה. יש כאלה שניסו להסביר את זה, וניסיתי לבדוק את זה. אז בצבא נחושים לומר, כל אימת שהיה לנו מידע, פעלנו גם בעידן הקורונה, עם כל הסיכונים שלקחנו אצלנו, והם לקחו סיכונים. כן, ותשמע, סיפור בעייתי. אנחנו, לפחות במקרה הזה של אתמול, היפה בכל הדברים האלה בועז, במהירות הרבה, ראינו את זה גם ברצח של אסתר הורגן, זיכרונה, השם יקום דמם, במקרה הזה.
שפעלו תוך שלושה ימים או תוך שני לילות כדי לעצור אותה מחבל הזה, וגם במקרה הזה, 3-4 שעות עצרו אותה. המהירות והטכנולוגיה וכל היעילות עוזבדת, אבל כפי שאמרת, בעצם העובדה שיש ירידה בחמות המעצרים, מלמדת על כך שישנה כאן בעייתיות בכל המערכת הזאת. כן, אני רוצה רק סיכום כזה, זריז שלך לאיפה עומד הצבא נכון להבוקר הזה מבחינת הקורונה? הסיפור של הקורונה בצבא יחסית הוא טוב. כלומר, עצם העובדה שגם שחררו כמות לא מודלת של חיילים הביתה ויכלו לצאת הביתה. אתמול, הבוקר הזה, אני מדבר על 688 משרתים בשירות חובה, קבע ועובדי צה"ל שמאובחנים כחולים במצב קל, ויש סיפור של הבידוד, אז בדרך כלל זה פי 10, 1-10, אז 7,183 משרתים נמצאים בבידוד ביתי, זה לא מעיק על הצבא, זה לא מפריע לתפקוד היום ומי, כי 688 ומתוכם, או 7,100 ומתוכם 688 מאובחנים, זה לא מפריע לצבא, ולכן הצבא גם העריך בצורה נכונה בשבוע הזה, בשלב הזה גם, שהוא מסוגל להמשיך לשחרר את החיילים, כי גם לבוא הביתה זה חשוב, גם לחבק את אבא ואמא ולקבל נשיקה מאמא או אוכל של אמא, זה נותן לו מוטיבציה לשבועיים שאחרי זה, לסגור אותו בבסיס לחמישה שבועות, לא שווה, כי אין הצער יוצא בנזק המזרח. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה לך ובוקר טוב, בוקר של אינדיקציות גם לך. תודה רבה. אנחנו רוצים, את יודעת, אני הבטחתי שנבדוק קודם נכון, את המימון של יאיר לפיד אוהב, שמכספי ציבור מממנים את הפוסטים שלו, הוא מאוד אוהב את זה, הוא מאוד אוהב. ככה, קודם כל אני סתם מסתכל בכלי הזה שבודק כמה אתה משלם או כמה אתה מבקש להוציא, על הפרסומים שלך, ואצל יאיר לפיד אני רואה כבר 960 תוצאות. יש 990, זאת אומרת 990, 960, סליחה. איך זה היה קורה בפייסבוק של נתניהו? לא, זה קורה גם בפייסבוק של נתניהו, אל תבלבלי. המספרים האלה? לא יודע מספרים, אבל אני מדבר, יאיר לפיד אוהב יותר מכולם, לפי הבדיקות שלנו, 960 פעם שהוא ככה מימן עד עכשיו פוסטים, כמעט 1,000. מימון, פשוט לא יאמן. עכשיו יש לו מודעות פעילות, למשל, מודעה שעלתה ב-31 בדצמבר, בשבוע הבא הם יהיו 9 שנים להקמת יש עתיד, על זה הוציא כספי ציבור לממן את זה ברשת החברתית, ויש לו גם עוד מודעה פעילה של אפשר להתחיל מחדש, עוד מודעה כזאת פעילה, והנה עוד מודעה פעילה של גם אפשר להתחיל מחדש עם סרטון אחר, ואני ממשיך הלאה, עוד מודעת פעילה של יאיר לפיד, אינסטגרם, הוא ככה מפנק את האינסטגרם שלו בעוד מודעה שעליה amount spent, זאת אומרת הכסף שיבוסבז במקרה של המודעה הזאת הוא עד 1,500 שקלים במקרה הזה, ויש לו עוד מודעות ועוד מודעות, ואני יכול ככה, יש פה עוד מודעות פעילות של יאיר לפיד שאוהב לממן מכספי ציבור. אגב, לכולם יש את זה, בכלל זה דעתי, היה צריך לבטל את כל הדבר הזה, אומר רשת החברתית מממן את עצמה, אתה מפרסם בחינם גם ככה, למה צריך גם להוציא כספי ציבור? אבל איך אמר יאיר? איפה הכסף? איפה הכסף? אז הכסף, יאיר, נמצא באינסטגרם ובפייסבוק שלך. שם נמצא הכסף בזמן של האנשים, אין מה לאכול. כפי שאתה טוען. אפס, איך אמרת בזריקות? אפס, צודק. לא אני אמרתי. אתה אמרת. אתה צריך חיסון מרק לא ביבי. בוא, תצא מכבר מהסיפור הזה ותפסיק לבזבז את הזמן שלנו וגם כסף והכל. יערה זרת, בוקר טוב. בוקר טוב, חברים, מה נשמע? בסדר, אפשר לממן את השיחה הזאת שלי ושלך. בואו נקדם את זה ברשת החברתית. בעצם אין לנו מכספי ציבור. זה איפה הכסף, איפה הכסף. תראה, אני עוקב אחרי יאיר לפיד. אתה רואה מה קורה בימים האחרונים, מה נחשף על האמירות של לפיד, שלא יהיו חיסונים, ותשמע, זה מביך, ונתניהו לא צריך לעבוד בכלל. כן, הוא פשוט צריך לקחת, להיכנס, להגיד לצוות שלו, תיכנסו לזה, תשתדלו שזה לא יהיה באינדיקציות, שיהיה באמת ראיות, לא בכאילו, כמו בפרקליטות, ונמשיך הלאה. תשמעי, באמת, את יודעת מה, אולי נלך למקום הזה באמת של קמפיין הליכוד הקרוב שיהיה לבחירות האלה. יש לנתניהו סל מלא, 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 מלא מכל הכיוונים. כן. תשמע, אני מעריכה שמה שנתניהו יכוון, ונתניהו צריך מולו
יריב פוליטי משמאל. זה נכון שאנחנו רואים, תשמע, אין מה לעשות, צריך להגיד את האמת, בשנים האחרונות יש מול נתניהו מבחינה פוליטית ננסים, וגם שונא נתניהו ידעו שהוא פוליטיקאי מוכשר וחכם שמצליח להוביל אחריו ציבור באמת מאוד גדול. אותו ציבור שקוראים לו בגנאי קט ועדר, זה ציבור שרואה את הישגי נתניהו, ואין מה לעשות, הם לא מצליחים להציב אלטרנטיבה. ראינו את ההתרסקות המפוארת של גנץ ומפלגת כחול לבן, אבל עכשיו נתניהו להערכתי והליכוד ינסו להציב מולם מועמד שהוא לא שר ובנט, כן? הם ינסו להציב את לפיד כמועמד שמתחרה מול נתניהו, במטרה באמת להגיד, הנה, זה מה שהשמאל יש להציע, ואנחנו נראה אחרי הייחודים, אני מעריכה שכשיהיו ייחודים, אז אנחנו נראה מפלגה שמגיעה ל-16-17 מנדטים, ואז אנחנו נראה ראש בראש הליכוד מול אותה מפלגה. הבעיה של נתניהו בעניין הזה, שנתניהו זה באמת, היום אנחנו יודעים שבסקרים הפנימיים כבר לנתניהו יש מעל 30 מנדטים, אני קוראת את זה ביותר ממקום אחד, ואני שומעת את זה ככה בשיחות. נתניהו בסקרים וכמה הפנימיים... וכמה מנדטים את מעריכה שיכול לתרום המהלך הזה של הפנייה לקול הערבי? איזו שאלה יפה, אני חושבת ככה, קודם כל, אני רואה מה קורה בימים האחרונים ברשתות החברתיות, ואמרנו את זה גם לפני, למרות שחברי הרשימה המשותפת הצביעו נגד הסכמי אברהם, בחברה הערבית אנחנו כן רואים את הערכה למהלך הזה שבאמת מסייע להם. אגב, מנצור אבס התראיין אצלי לפני כמה שבועות, והוא ככה רמז באותו רעיון, שאם היד שלו הייתה מכריעה, יכול להיות שהוא לא היה מצביע נגד הסכמי אברהם. זאת אומרת שזה היה איזשהו מהלך של יותר נראות ופחות מהלך שבאמת, לפחות הוא, מנצור אבס, מתנגד לו. ולכן אני חושבת שיש סיבה, ואגב, אני גם לא מבינה מה הרעש הגדול. נתניהו גם בקדנציה שלו העביר הכי הרבה כסף לחברה הערבית, והוא מבין, וגם מצביע ליכוד מבינים שיש פה אינטרס משותף. אף אחד לא רוצה לראות את האלימות בחברה הערבית, אף אחד לא רוצה לראות כל כמה ימים שנרצחים אנשים במדינת ישראל. יש פה אינטרס משותף שהחברה הישראלית תתקדם קדימה ותתאחד בעניין הזה. והיום יש רעש סביב הדבר הזה, אבל אני לא רואה, אני כן רואה משהו שונה, אבל אני לא רואה באמת הבדל משמעותי מדברים שנתניהו עשה גם בעבר. זה לא הפעם הראשונה שהוא מבקר במקומות ספציפיים, והיום מנסים להפוך את זה כאילו איזשהו שיתוף פעולה עם מנצור אבס. אבל מה, כשנתניהו העביר 15 מיליארד, אז זה לא היה שיתוף פעולה? בוודאי שהיה שיתוף פעולה. והם לא שיתפו פעולה עם ערבים, שיתפו כולם, הם שיתפים פעולה. את יודעת, צריך באמת לחלק את זה ולשים את הדברים על השולחן. מה שנתניהו מדבר לקראת הבחירות זה על הקול המאוד מתון. אנחנו מכירים, לא רק עניין של מתון, על כל שמשתף איתך פעולה. אני אתן לך את הדוגמאות הכי פשוטות. אנחנו מערכים כאלה אצלנו באולפנים לא מעט, כמו דימה טאיה, ערבייה מוסלמית שהיא ליכודניקית בכלל. נכון. והיא מבחינתה, בדעותיה, לא מעט, הרבה יותר ימנית מימניים בתפיסת העולם שלה. יש לא מעט כאלה שאנחנו מביאים אותם ושומעים את קולם. בועז, אני כבר לפני כמעט 10 שנים, ביקרתי באחד מהיישובים הערבים שיש שם סניף ליכוד, וקיבלו שם את אנשי הליכוד באהבה ובשמחה. יש פה איזשהו ניסיון, עוד פעם, בתקשורת ובשיח התקשורתי, כל הזמן להוות את התמונה, כל הזמן לא לספר את הדברים המלאים. יש חברי ליכוד מהחברה הערבית, יש חברי ליכוד מהחברה הדרוזית, הם משתפים פעולה, הם מציעים לחברה הערבית. כל מי שמנסה להגיד אחרת הוא פשוט שקרן, או שהוא מנסה להוות את המציאות. שקרן, או שמנסה להוות את המציאות, או שהוא יכול לקדם פוסטים כמו לפיד ולהגיד מה שהוא רוצה. מה אבל אני רוצה להגיד לך, כן. התחלתי להגיד משהו, ואני חושבת שזה עניין, קריטי למערכת הבחירות הזו. נתניהו, אם הוא מביא, אם כרגע הוא בסקרים מעל 30 מנדטים, ואנחנו נראה את זה גם בסקרים שמתפרסמים בתקשורת, שהם פחות מדויקים, הרבה פחות מדויקים, אבל אנחנו נראה את זה ככל שמתקרב הבחירות, מועד הבחירות, אנחנו נראה את זה. ברגע שנתניהו יהיה בפלגה באמת עם פער משמעותי, כשהוא יהיה 30 ומשהו ואחרים פחות מ-20,
אנחנו נראה זליגה של מנדטים למפלגות הימין, כי האזרח הישראלי יגיד, אוקיי, ניצחונו של נתניהו מובטח, אז אנחנו יכולים להצביע לאחרים, לבנט או לאחרים, ולדעתי זה הדבר שנתניהו חושש ממנו, ויהיה לו, הוא יצטרך לעבוד ממש קשה כדי להעביר לציבור הישראלי, שזה שהוא המפלגה הגדולה ביותר לא מבטיח את היותו ראש ממשלה, כי הוא צריך בסוף להרכיב קואליציה, והוא צריך באמת בשביל זה 61 מנדטים, וזה יהיה לדעתי האתגר הגדול של נתניהו במערכת הבחירות הנוכחית. האתגר הגדול, יערה זרד, נעמת לנו מאוד כרגיל. תודה חברים, יום טוב. גם מחר, אנחנו לא מבטרים. כל יום. יום טוב. תודה. תודה, היום טוב, מיירה זרד מכפר סבא, אני מניח שהיא שם עכשיו, אנחנו עוברים להלל ביטון רוזן בירושלים, בירתנו הנצחית, כאן מאולפן בקריית אתא, תראו איזה יופי ברגע אחד, שט, מקיפים את ארצנו, הלל בוקר טוב. בוקר אור, בועז, יש לי תקלה סתם, אני מתקשת. כן, אני מתקשים לשמוע אותך, אז אנחנו ננסה שוב, ננסה שוב, תנסו מחדש את הלל כדי שנוכל גם לשמוע טוב. שמעת בינתיים מישל את הדברים של יערה, אני חושב שניתוח הזה מעניין, אבל בסופו של דבר, אני גם מכיר את הסקרים הפנימיים האלה של הליכוד, הליכוד כל הזמן עושה סקרים משבוע לשבוע, סקרים פנימיים, לא סקרים שהוא מוציא החוצה פעם בככה, זורק לנו איזה עצם החוצה לראות מה קורה, אבל אני חייב לומר לך שהסקר של הליכוד, הסקרים של הליכוד, הארבעה או השלושה האחרונים שהיו לפני הבחירות השלישיות היו מדויקים. ממש, מנדט לפה, מנדט לשם, אבל אתה ראית את המגמה, ראית את זה, הם היו מדויקים לעומת הסקרים האחרים, ואתה יודעת, כסקרים פנימיים עושים אותם על הרבה יותר נפח ויותר ממוקד, כנראה יותר רציני, אני עוד פעם, אני לא מצוי בעולם הסקרים, אני מצוי בעולם השקרים, שבדרך כלל לא מצוי מהבחינה שלי, של סקר שקר, כמו שידידי שפטל ככה נוהג לומר בעניין הזה, למה? כי הרבה פעמים הסקרים פשוט לא פוגעים ולא מתקרבים למציאות, אבל לפי זה המפלגות חיות. זאת אומרת, בנט למשל, מה זה דהר על הסוס, מישל? עד שפתאום סער קם והסקרים פתאום לקחו ממנו לשם. מהצד השני יש הערכות של חברי הכנסת שיכולות להיות שגויות על פי ההנחות שלהם של הקבוצות הפנימיות בתוך המפלגות. אנחנו רואים את מיכל שיר ואת שרן אסכל שעברו לשר בתקווה שהליברלים יבואו איתם ושאין להם כבר סיכוי בתוך הליכוד, ודווקא התנועה הליברלית בתוך הליכוד כבר הכריזה על תמיכה בנתניהו, מצטרפת אליו ושמה בצד את כל היחסים החמים שהיו לה, אם זה עם שרן ואם זה עם אחרים שעברו לשר. אז ההנחה שיש איזשהם קבוצות שאינן דינמיות שנשארות עם חבר הכנסת גם אם הוא עוזב וגם אם הוא יוצא מתוך המפלגה היא הנחה שגויה. צריך לקחת בחשבון שהמפלגות מתאימות את עצמן לזמנים שבהם הן נמצאות. כן, צריכים להתאים לזמנים האלה, והזכרת את מיכל שיר, שרן אסכל, הפרישה הזאת מהליכוד לפחות, גם על פי הסקרים אגב, לא רק הפנימיים, לא מזיזה כלום בליכוד. כלום. שום כלום. ודווקא הייתה לה יציבות, ובכלל לגרעין הליברלי בתוך הליכוד, לשמר את הקולות הפנימיים של האוכלוסייה הזאת הקפיטליסטית, הימין הכלכלי, מי שחיפש בית בתחום הכלכלי, מצא אותו שם. עכשיו עם העזיבה שלה, אין איזושהי ציפייה גדולה דווקא מהרשימה של שר להיות יותר ליברלית מאחרות. אנחנו רואים שנמצאת שם גם מיכל שיר, מי שדרשה להוציא רישיון לעסקים קטנים, כמו ספרים שהיום צריכים להוציא רישיונות מעל ומעבר, כשזה בסופו של דבר האנשים הקטנים שמחפשים לפתוח עסק, ולא על זה אנחנו נפיל ספר. אם לא רוצים ללכת לספר מסוים, הם לא חייבים, לא צריך למדוד לו את הרישיון. אז במובן הזה אין שום קורלציה בין מיכל שיר לשרן אסכל לאיזשהו תחום ליברלי או ימין כלכלי. השר לא מבטיח את זה. מהצד השני, שר כבר הבטיח איזשהו שינוי בתחום המשפטי, אנחנו רואים פתאום קמפיין שלו סביב התחום הזה. כמה זה יעבוד אנחנו לא יודעים, כי בסופו של דבר משתלם לו גם להפיל את נתניהו, או לפחות לפגוע בו באיזושהי צורה. מה זה משתלם לו? הוא עובד בשביל זה, רק בעיקר בשביל זה? כדי לקדם עצמו. רגע לפני הפסקה, רק נאמר לכם, אני קורא עכשיו את הפוש שיצא ב-04-04, בשל הערפל הכבד, נמל התעופה בן גוריון נסגר להמראות ונחיתות. עכשיו רק שלא יעשו איזה פייק שביבי עשה ערפל, שלא יאכלו. יש אינדיקציה. זה ביבי השם! ביבי, למה אתה עושה ערפל? למה עכשיו אתה מונע את הנחיתות ואת ההמראות והכל כאילו שכולם פה טסים? איי, ביבי, ביבי. לפיד, תקדם את זה. צלם את הערפל, תכתוב ביבי. שים 1,000 שקל, מה אכפת לך? אנחנו מממנים. חשבוננו. פסקה קלה, מיד חוזרים.
054-307-0000, אתם רוצים לשלוח לנו וואטסאפים, 054-307-0000, או הנה קפץ לנו על המסך, ככה. אתם רוצים לשלוח לנו תגובות, אפשר. חיים טאווילד שואל, לאן נעלם בוגי? את מי זה מעניין? לא מתגעגעים. לא, זה לא עניין של מתגעגעים, לא, לא... את יודעת, מדי פעם קופץ לו הצוללת, הפריסקופ הוא מוציא וזורק... אני מדבר ברצינות, הוא... אין לו שום דבר פוליטי שהוא לחדש לנו משהו, לומר לנו משהו חדש, או להשפיע. אולי זה יקים עוד מפלגה. חסר לנו. כן, לא, הוא יכול להישאר בשלו, זה אותו דבר. אלי ציפור איתנו, בוקר טוב. בוקר טוב. אז אלי, אני ככה מהלהל בפייסבוק המאוד מעניין שלך, אני חייב לומר, אתה גוזל לי לא מעט זמן ביום. אבי וייס חושף כתב האישום, הלכאורה מתוקה, נכתב על ידי יד ימינה, של יד בן ארי, תעשה לנו סדר. טוב, תראה, אתמול, תראו, אתמול הגישה הפרקליטות, כלומר, פרקליטות ניסוי בכלכלה, שזה ליד בן ארי, כתב אישום מתוקן. לא מתוקן ולא נעליים, כי בית המשפט דרש מהפרקליטות שני דברים מרכזיים. הראשון, לא לערבב בין בין נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, לבין בני משפחתו במתת בוואלה. השני, לא להשתמש במילים כלליות בנושא ההתערבות, כמו גורמים לא ידועים וכדומה. בשני אלא המשרים, תכלס, תביאו תכלס, נכון? זו... תביאו תכלס, כן. כשלה הפרקליטות, פשוט צפצפה על דרישת בית המשפט, ליד בן ארי המשיכה לערבב בין נתניהו לבין בני משפחתו, וגם המשיכה להשתמש במילים כלליות, שנתניהו מעורב, יש אינדיקציות, היה מודע, איך הוא מודע, וכדומה, כמובן שאין לזה שום בדל של ראייה בתוך כתב האישום. אז זה א', ליד בן ארי פשוט צפצפה על דרישות, על שתי דרישות מרכזיות של בית המשפט. הדבר השני זה הכמות. 150, כ-150 התערבויות מיוחסות לנתניהו. אז אתה אומר שזה נשמע לכאורה הרבה, אבל זה בארבע שנים. עכשיו, כל שנה יש בין 2,000-2,500 אייטמים על נתניהו ובני משפחתו בוואלה. אז כלומר, קרוב ל-10,000 אייטמים פורסמו, ולשיטת הפרקליטות, 150 התערבויות, ותכף נראה שזה פשוט לא 150, 150 התערבויות היו של נתניהו. 2%, אתה יודע, בועז ומישל, כולה 2%. זה פשוט כלום. זה התערבות שגרתית לחלוטין, גם אם היא הייתה כולה במעורבות נתניהו. אבל ניחה, 150 ומה התערבויות... ומה עושה שמו של זאב רובינשטיין? כן, עכשיו נגיע לזאב רובינשטיין, שיש 70 התערבויות של זאב רובינשטיין, כאילו כתיווך בין בני נתניהו, בני משפחתו, לשוחד בוואלה, לישוע או לאלוביץ. הבעיה היא תיקו של רובינשטיין נסגר. גרסתו לאורך כל הדרך הייתה, אני עשיתי את הדברים האלה על דעת עצמי, כאקט חברי. לכן, מה אתם מכניסים בכלל את ה... איך אתם מחזירים אותו אחרי שאמרתם שאין כלום? מה אתם מחזירים אותו? נכון, כאילו... אתם קבעת, אתם סגרתם, פרקליטות מיסוי וכלכלה, היא סגרה את התיק לרובינשטיין. הגרסה שלו הייתה, לא פעלתי בהנחיית נתניהו, אז למה אתם מכניסים את כל המקרים של רובינשטיין? זו דוגמה... פשוט, אני קורא לזה רמאות, זה רמאות. זה לרמות את הציבור, זה לרמות את בית המשפט. זה לרמות את עצמם גם כן, בכל העניין הזה של להביא כתב אישום. כשאתה מביא כתב אישום חדשני, אתה חייב להיות גם מדויק מאוד. ואתה רואה עבודה כל כך חפיפניקית. אני כבר לא מדבר על סוג של הפניות, בועז ומישל, שידור נאומים, או כל מיני דברים כאלה שהם טריוויאליים בעבודת דוברות. זה דבר סטנדרטי בעבודת דוברות. לבקש לשדר נאום כזה או אחר של ראש ממשלה, או פגישה כזו או אחרת של ראש ממשלה יחד עם רעייתו. רוב הדברים הם עניינים שגרתיים לחלוטין בין דוברות של פוליטיקאי לבין כלי תקשורת. והדברים האלה גם נכתבו ונאמרו על ידי כלי תקשורת אחרים. זה לא אירועים חריגים שנאמרו ונכתבו רק בוואלה. זה פשוט לא כך, זה הכל עבודת דוברות שגרתית מאוד, ועל זה מגישים כתב אישום, על זה מגישים כתב אישום נגד ראש ממשלה.
על 300 מקרים בסך הכל הוא ובני משפחתו על פני 4 שנים. אתם יודעים מה, בועז ומישל, בוא ניקח את כתבי המשפט. כמה פניות נעשו מהפרקליטות ממנדלבליט ב4-5 השנים האחרונות לכתבי המשפט, במיוחד לאביעד גליקמן? כמה אתם חושבים? לדעתי, אלפים. אלפים. איך אפשר להשוות בין זה לבין ראש ממשלה? זה ראש ממשלה. אתם בפרקליטות פונים פעם אחר פעם, מתדרכים פעם אחר פעם. אתה יודע מה מטריף אותי? שהאיש, אתה אולי לא יודע אם אתה רואה את זה עכשיו, אבל האיש על המסך שאנחנו רואים עכשיו, אביחי מנדלבליט, אתה יודע, הוא זה שהגיש את כתב האישום, והאיש הזה הכי נגוע שיש, לא רק בניגוד עניינים, קלטותיו מוסתרות. הדברים שהוא עשה הוגדרו על ידי יהודה ואיינשטיין, היועמ"ש הקודם, כעבירה פלילית, ברף הנמוך אמנם, אבל עבירה פלילית. זאת אומרת, לא גנב גדול, אלא גנב קטן, או אם אני ככה הולך לכיוונים האלה. האיש הזה, שהוא, מה לעשות? אתה יודע, מתנהל בצורה כזאת של לקחת בן אדם, אישה ברחוב, שידחפו אותה לרכב בשבת, אישה דתייה, רק היא אמרה לו איזה מילה. תשמע, הסיפור הכי, כאן הכי גדול הוא האיש הזה, הוא מנדלבליט. זה צריך לומר את הדברים האלה, כל פעם לחזור ולומר את הדברים האלה. כמו שאני אומר להבדיל בפוליטיקה, שמי שדופק אותנו לאורך כל הדרך זה ליברמן, מי שדופק לנו את המדינה לאורך כל הדרך, ומי שרודף אחרי ראש הממשלה, במקום שירדפו אחריו, כי אצלו יש, ואצל ראש הממשלה אין, זה מנדלבליט. זה נכון. עכשיו, הבעיה של מנדלבליט, שהוא היה צריך להיות הבלם לכל הטירוף הזה, פשוט טירוף של כתב האישום שהונה על ידי ליאת בן ארי ושי ניצן. במדינה מתוקנת, יועץ משפטי לממשלה בא ואומר לאלו מתחתיו, חברים, השתגעתם, זה לא עניין לכתב אישום. אבל הוא לא עשה כלום. גם בתיקון של כתב האישום הזה, הוא לא נגע. מי שעשה את הכל, זה פרקליטות מיסוי וכלכלה, זה עוזריה, יד ימינה ויד שמאלה של ליאת בן ארי, היא עושה בפרקליטות ובמשרד המשפטים כבתוך שלה בענייני כתב האישום. היא כותבת כתבי אישום מופרכים, מנדלבליט לא מאיר לה בכלל, כי הוא פשוט בן אדם נסחט שמפחד מהחברי הקבוצה הניהולית הזאת של הפרקליטות. זה לא ייתכן, זה לא ייתכן שפרקליטה אחת עושה כבתוך שלה, שמעליה יש יועץ משפטי לממשלה שלא מאיר ורק מגבה אותה בכל המסכת הכישלונות והפשלות המפוארות של בכתב האישום של נתניהו. ואני אומר לכם, זה רק קצה הקרחון. הם נופלים לבורות פעם אחר פעם, ואם הם משיכו ככה, אני מקווה גם כן שבית המשפט לא יוכל לשאת את זה כבר. השאלה כמה בית המשפט במשחק, אלי, פה בתוך המשחק הזה, כי אנחנו יודעים שהוא במשחק. בועז, אני תמיד אומר, אני לא מצפה למשפט הוגן ומשפט צדק, כפי שאמרה רות גביזון, פרופסור רות גביזון, זכרה לברכה, אבל עדיין יש פה צבר מדהים של פשלות, של הסתרות, של שחיקה, של צפצוף על בית המשפט. אני לא יודע איך הוא... של שקרים, אלי, של שקרים, שלוקחים... אלי, של שקרים, כשלוקחים חומרים ומהקלטות ומורידים חלק מהמשפטים ומשנים את הקונוטציה, זה שקרים. זה פשוט לשקר את המערכת. וגם לשקרים אין הסברים. מה זה אומר בידיעת נתניהו? מאיפה אנחנו יודעים שנתניהו ידע? נכון, מה זה מעורבות וידיעת? אין שום הוכחה. אני בטוח, וגם כפי שנתניהו אמר אתמול, שיש שם מעורבות אולי על שתי כפות ידיים בכל ה-150 מקרים. שזה בדיחה. הרי לנתניהו יש מערך הדוברות. מערך הדוברות אמור לעשות את מה שכתוב בכתב האישום, להכניס אייטמים. זה כך עובד מערך דוברות. לבקש, בשביל זה הוא קיים. מטרות. כן, בשביל זה הוא קיים. להיות במגעים שוטפים עם התקשורת מדי שעה, מדי דקה, לגרום לכלי תקשורת להכניס אייטמים שהפוליטיקאי רוצה. כך זה עובד. וכך זה עובד גם בפרקליטות, ביתר סט. והם, אתה יודע, אני פשוט, הכתב אישום הזה הוא כזה מופרך, כזה מנותק, וכזה מלא שקרים, פשוט מלא שקרים, שאין בו שום בדל של ראייה גם כאן למעורבות של נתניהו. אומר לו, תביאו שיחה אחת, אני אמרתי לרובינשטיין, אני אמרתי לחפץ, אני אמרתי לרן ברץ, אני אמרתי לגורמים... יש שם גם בכתב האישום מושג חדש,
הפנייה נעשתה באמצעות גורם לא ידוע. אז איך אתם יודעים? איך אתם יודעים שהייתה פנייה אם אתם לא יודעים מי הגורם שפנה? גורם לא ידוע. עד כדי כך החפיפניקיות והשרלטנות בפרקליטות פשו שזה מדהים. אני באמת, אני קורא כל פעם את הכתבי אישום הזה, זה לא כתב אישום, זה עלילה מופרכת, זה סיפורי אלף ולילה של רקימת מזימה חדשנית על כתב אישום עם סיכור רועד שלא היה ולא נברא במערכת המשפט הישראלית, בטח לא העולמית. המציאו עבירה, פשוט המציאו עבירה כדי להרשיע בכל מחיר את נתניהו, כי לא מצאו שום דבר. לא מצאו שום דבר. עכשיו, אני רוצה, חייב להגיד עוד משהו. התקשורת היא זו שבנתה את התיק הזה. היא קראה לו תיק 4,000 עוד לפני שהתחילה חקירת משטרה. במיוחד עיתון הארץ, דמרקר, ואחרי זה ערוץ 12 ו-13 ו-11 יחד איתו. היא נתנה לפרקליטות את הגיבוי הזה של הסיקור רואה תמורת מתת בהטבות רגולטוריות שלא היו ולא נבראו. הכתב אישום הזה הוא עתק הדבק של כל דרישות התקשורת מהפרקליטות, פשוט ככה. רקמה התקשורת עלילה, והפרקליטות, במקום לבדוק את זה כמו שצריך, כדי להגיע לחקר האמת, פשוט קנתה את הנרטיב השקרי הזה, ניחה אותו על כתב אישום. הכתב אישום הזה הוא ללא שום ראייה, דרך אגב. אין שום ראייה לשיחה של נתניהו, לא בסיקור רועד ולא בהטבות הרגולטוריות. אגב, פילבר, אם איש לא שם לב, אבל למעשה האשמה שלו, שהובילה אותו לעד מדינה, התפוגגה. מה פילבר הוא שם כדי לשחות ממנו עדות מדינה די מעורפלת, כן? הוא לא נתן להם שום דבר בעצם. הוא שם בקשר ישיר עם אנשי בזק. האשמה הזאת התפוגגה כשסגרו את התיקים לבחירי בזק, לטלה אנדלר וגם ליועץ שלהם אלי קמיר. זאת אומרת שלקחו את פילבר בשבי כדי לשחות ממנו עדות שקרית למעשה, שקרית, כי הוא לא נתן להם, פילבר לא נתן להם משהו מוחשי. הוא נתן להם איזושהי אווירה של פגישת הנחיה, ולא היה בה שום דבר, אין שם שום הקלטה, יש שם תנועת יד שהיא לא רלוונטית, יש שם הנחיות שהן הנחיות של שר תקשורת שהיו בפגישה של 10-15 דקות, זה כל מה שנתן להם פילבר. אבל אני אומר שהוא בכלל לא היה, הוא לא היה חשוד. לא היה שום נגדו דבר, המציאו נגדו חשדות בשביל להפוך אותו לעד מדינה. זה מה שקרה עם פילבר. כן, אני רוצה לסיום לשמוע ממך קצת איזה עדכונים. איפה עומד כל הסיפור של ליד בן ארי, ראש העין? איכן זה עומד? היו הרי עירורים של חנוך עוז בעניין. אנחנו ככה קצת שכחנו מהסיפור הזה. אני שלחתי לפני שבועיים אפילו יותר בקשה שאילתה לעיריית ראש העין. מה קורה אחרי החקירה? זה כבר עברו חודשיים אחרי החקירה של ליד בן ארי בעיריית ראש העין. שום תשובה. אני מנסה שוב פעם אחר פעם בשבוע, אפילו פעמיים בשבוע, לבקש מהם, רבותיי, יש פה עניין ציבורי, ואנחנו חייבים לדעת מה עשיתם. דום שתיקה. תמיד על משהו, אבל אני לא אבטר, אני מניח שגם חנוך עוז לא אבטר. אני חושב שההחלטה עדיין לא... לא נאמרה מילה האחרונה. לא נאמרה מילה האחרונה, כן, החלטה עדיין לא ניתנה. הם עורכים את ההחלטה. מפצלים את ההחלטות, מפצלים, עושים פיצולים שם. כן, יש טיפול, אתה יודע, יש טיפול VIP לליעד בן ארי, אני מניח ש... ושם אלי אין אינדיקציה, שם יש עובדות, יש ראיות, יש הוכחות. אין אינדיקציות. אכן כך, אבל אנחנו לא נוותר, אתה, חנוך, אז אני ועוד אחרים, נמשיך לעקוב אחרי העניין הזה. לא נאפשר לא לעיריית ראש העין ולא ליד בן ארי לחמוק מהעניין הזה. בינתיים מנסים לסחוב את זה, עיריית ראש העין. למה? אני מניח שיש לחצים מלמעלה. זה רוח מלמעלה. אותם, לא להגיש... מחזיקים אותם בגרון. פשוט כך זה. בדיוק. טוב, אלי ציפורי, תודה רבה לך על הדברים. המשך יום נפלא שם ברמת גן. יום נפלא. תודה רבה לך. אנחנו חברים עם הפסקה קלה.
מיד, עוד לא מעט נושאים מעניינים. האולפן הפתוח, חזרנו חברים יקרים כאן מהאולפן בקריית אתא, האולפן החדש של ערוץ 20, האולפן החדש והנוסף של ערוץ 20, כאן בקריות. איתן שואל אותנו אחר כך, אני אשאל אותך משאלה, איתן שואל, מי שר יקים ממשלה? אנחנו נעלה את זה, איתן אוחנה ששואל את השאלה הזאת, אבל אנחנו רוצים לפנות לחברנו, דין רן בר יושפט, בוקר טוב. בוקר טוב, בועז, מה שלומך? בסדר, ואתה מאזור העמק, המקומות היפים בארצנו, נמצא שם, תענוג להסתובב, באמת, לראות את המדינה הנפלאה שלנו. אני חושב שאנשים ככה די מפספסים, לא מבינים מה יש לנו כאן בארץ היפה שלנו. אני רוצה רגע לקחת אותך אחורה. אתה זוכר את אדון יאיר גולן שטוען שהשמאל הוא זה שהביא את החיסונים? כי שמאל זה גם לפיד, לפיד טוען בכלל שאין חיסונים, שלא יגיעו החיסונים, שלא, עד ינואר בכלל לא יהיו, כך הוא אמר, אפס יהיה, וזה טוען שהם הביאו. תגיד, מה קורה שם? כן, לחבר הכנסת יאיר גולן יש את היכולת המדהימה לטעון שני דברים הפוכים לחלוטין בלי להתבייש. מצד אחד הוא אומר שבמשך שנים הזניחו את מערכת הבריאות והכל כאן קורץ ולא הגיע חיסונים וכהלאה, ואז להחליק את הוא אומר בעצם הסיבה שיש לנו חיסונים זה לא הפיתוחים של כל העולם והיכולת של נתניהו לעשות מסע ומתן עם חברת פייזר ומודרנה, אלא מפאי. מפאי שהקימה את קופות החולים, קצנלסון שהקים את קופות החולים, הוא בעצם זה שעשה את זה. כמובן שהיסטורית זה לא נכון, אפילו חיים רמון מתאר את ההתנגדות של ההסתדרות לאפשר לכל אחד לקבל את הביטוחים הרפואיים שלו, וקופות החולים שלנו יש לך אפשרות לבחור ביניהן, אבל זה לא אפשר לחבר הכנסת יאיר גולן לקחת קרדיט על דבר שאין לו ולו קמצוץ של תרומה לדבר הזה. בסופו של דבר כל מי שלגלג לנתניהו בהתחלה, שעבד להביא לנו את החיסונים האלה, אין לו את טיפה יושרה לבוא ולומר, טעינו, תודה רבה לך ראש הממשלה, שהצגת לנו כל כך הרבה חיסונים. כן, זה לא יקרה ולא יגיד, ועד שכבר מישהו אומר תודה, זה אומר שהחיסונים היו יקרים, אבל בסדר. אני רוצה לקחת אותך למקום אחר בארץ, לאזור הדרום, ויוצא לי לא אחת לדבר איתך בתוכניות, בערוץ 20, על כל הסיפור של הפרוטקשן שם. תגיד, יש פתרון לסיפור הזה? תראה, יש פתרון, הוא פתרון שיעלה בהרבה דמים, ולא לנו. לצערי כרגע אני לא רואה שהממשלה הולכת על זה, אבל נראה לי שכל אזרחי ישראל שחוו חוויה כזו שאתה נדרש לשלם פרוטקשן ממאפיה של עבריינים בדואים בדרום, חוויה שהיא מאוד מאוד לא נעימה בלשון המעטה, זה יכול להיות לאנשים שפשוט נוסעים ברכב שלהם ועוצרים אותם וזורקים אותם מהרכב ולוקחים להם את הרכב, זה יכול להיות הצלטות של שדות של חקלאים, זה כמובן יכול להיות פשוט דרישה לתשלום, או שתשלם או שעושים לך את הבית או שמטיפים אותך. ככה, בוא נאמר, לא בשביל זה הקמנו מדינה. עכשיו אפשר לפתור את זה. צריך לקחת כוח משטרתי, ואם צריך גם כוח צבאי גדול, ולבוא, ולטפל בבעיה. כי כשלא מטפלים בבעיה הזו, אז אחרי זה הם להתפלא שמתפסים צהלים וגונבים להם עשרות אלפי, כמעט 100,000 כדורים, מכיוון שאין שום חשש, אין שום חשש. יש איזשהו מצב אבסורדי שמי שדווקא האלים, הפושע, מי שפועל בניגוד לחוק, הוא מרגיש בטוח, וכל פעם שיהודים מקים על עצמם, כי המשטרה והצבא לא עושים את זה, אז הם אלה שאחרי זה מועמדים לדין. אלה שמועמדים אחרי זה לדין. אני רוצה, רן, אנחנו מדברים לא מעט על הנושא הכלכלי, עצמאים, אתה יודע, זה חלק מהנוף העסקי שלנו, שהבלתי נפרד, מההתנהלות כאן, האם תהיה איזו הקלה? מה הצפי שלה בסיפור הזה? תראה, אני יכול להגיד לך שאחד הדברים שהכי מקשים על עצמאים, וזה לא משנים זה עוסק פטור או עוסק מורשה, מי שלא יודע בגדול, ההבדל העיקרי זה כמה כסף אתה מכניס במחזור שנתי. אחד הדברים שהכי מקשים על אנשים זה הבירוקרטיה. כל מי שהתלבט אם לפתוח עסק או לא לפתוח עסק, הרבה אנשים אמרו, תשמע, אני לא צריך את כאב הראש. למה? כי כשבן אדם רוצה להקים עסק קטן, לא משנה מה, משהו קטן בבית שלו, שהוא נותן איזשהו שירות למישהו, הוא צריך לפתוח תיק בביטוח לאומי, ובמס הכנסה. הוא עושה מסוים במע"מ. וכל הדברים האלה זה לא באותו מבנה. ברוב המקומות בארץ זה פשוט בניינים שונים. עכשיו, מי שלא עשה תואר במנהל עסקים, בחשבונות, לא משנה מה, זה כאב ראש בשבילו. עכשיו יוצא איזשהו פיילוט
שרוצים לאחד את אגף מס הכנסה ומס ערך מוסף. זה פיילוט שמתחיל החודש הזה ברעננה, זה ניסיון. כמובן שיש הבדל בין מס הכנסה, שזה מס על ההכנסות שלך, למס ערך מוסף, זה משהו אחר. אבל לכל הפחות להקל על הבן אדם שלא יצטרך לגשת ל-31 מקומות. יש בהרבה מדינות באירופה דבר שנקרא One Stop Shop. אתה מהבית שלך, נכנס לאתר אחד, ושם אתה ממלא הכל. ברגע שיעשו את זה, מה שזה יגרום להרבה הרבה אזרחים, שרוצים, זה רוצה לעשות, לא יודע מה, טיפול ומתן. כל אחד זה משהו. טוב, אנחנו שומעים אותך פחות טוב עכשיו, רן. אני יודע לך בשלב הזה. תודה רבה, רן בר. תודה רבה. או, עכשיו שסיימנו, אז שומעים טוב. אבל אנחנו עוד נשוחח בהמשך בדברים האלה. תודה רבה לך. לפני שנצא להפסקה, בואי תראי, מישל, ככה אנחנו מקבלים עכשיו דרך רשות זאת התעופה. תראי את אזור נדבג, הרפל הכבד, שם ממש בשעה זאת, וטיסות שמגיעות לכאן כבר מופנות לכיוון כפריסין. תראו את התמונות מנדבג, כך זה נראה. יש לנו את זה? לא, anybody home. אין עדיין. אז אחרי ההפסקה. בוא נצא להפסקה קצרה ומיד נשוב. חזרנו חברים וחזרנו לערפל. עכשיו אנחנו נראה מה קורה בנדבג. בואו תראו. ממש מהדקות האחרונות, או לפי ה... זה לא הדקות האחרונות, אבל זה השעה האחרונה, ככה זה נראה, אבל זה מה שקיבלנו ממש עכשיו מרשות שדות התעופה. תראי את זה, מישל, איזה יופי, הערפל הזה. פשוט יפה. זה הטבע. זה מה שיפה. טוב, בינתיים רק נספר לכם שכבר מצטרף אלינו מתן פלג. אם תרצו, בוקר טוב. בוקר טוב, בואי. נחל, המאזינים, לכולם, לצופים. לצופים, על רקע התמונות שראינו, מהערפל הכבד, אז הערפל לא הפריע לכם לצאת עם שיירה מלטרון לכיוון בית משפחת שיף, נכון? בוא תספר לנו מה קורה, מה הסיפור. זהו, אז האמת, רק כשאני שומע אותך כפול, שמעתי אותו טוב עכשיו? אתה שומע אותי פעמיים, הרווחת, מה אתה רוצה? מה הבעיה? אני נהנה פעמיים. אנחנו שומעים אותך מצוין, כן. יופי. אז הסיפור הוא כזה. אנחנו רואים הרי שבעצם אריה שיף הוא לא סיפור בודד, אריה שיף הוא לא לבד. יש פה מצב שאזרחים, תושבי הדרום, תושבי ערד, תושבי הנגב, כמובן אנחנו מדברים על המגזר היהודי, נתפס כטרף קל אצל עבריינים, בדואים, זה משהו שהוא ידוע, והתופעה הזאת היא רק מתגברת ומתגברת. חשוב לנו בתקופה הזאת שכולם עסוקים, ובצדק, אפשר להבין, בפוליטיקה, בבחירות, במבצע החיסונים ההיסטורי נגד הקורונה, חשוב לנו מאוד שהנושא של ההתגברות תופעת הפרוטקשן, שזה יהיה על סדר היום, שאריה שיף ידע שהוא לא לבד, שתושבי ערד ידעו שהם לא לבד, שזה לא שהציבור מסתכל לכיוון הלא נכון, אנחנו זוכרים אותם, וחשוב לנו בעצם לא רק לחזק בשערה הזאת את תושבי הנגב, אלא גם להוטט לנבחרי הציבור, שזה צריך להיות הנושא הכי חשוב שיש, הביטחון האישי של כל אזרח בנגב, בגליל, בכל מקום, להילחם בתופעת העבריינות, הפרוטקשן, העבריינות הלאומנית, כי בסוף הקורונה תיעלם, אבל אם הנגב לא יישאר איתנו, אז המדינה הזאת תהיה בסכנה. כן. והשיירה הזאת שאתם מארגנים, מה היא כוללת? מה אתם עושים? אז אנחנו נצא מלטרון, יש כרגע צפי לסביבות ה-50 מכוניות בספתח, הצטרפו אלינו בעזרת השם גם בהמשך וגם בערד מחכים לנו עוד קבוצות. השיירה גם... אם אתה רוצה שהיא תזרום, אני לא צריך תגובה על זה, אני רק חייב לומר, אם אתה רוצה שהיא תזרום, תשים צוללת על הגג, המשטרה תעזור לך לנסוע מהר, לעבור ממקום למקום, ככה זה עובד, אבל בסדר. כן, תמשיך, אני איתך. אגב, אבל חשוב באמת מה שאתה אומר, אתה מרים לי פה להנחתה, כי אנחנו כן גם מתואמים עם משטרת ישראל, על פי ההנחיות, אז מי שחשש על ההגבלות של הקורונה, או כל מיני דברים כאלה, שזה לגיטימי, אז שידע שהכל חוקי. אבל גם אתה מרים לי להנחתה, כי אם תדבר יותר מדי, גם שלא תקבל איזה הנחתה ממישהו שם במשטרה, אבל לעזוב, זה אם היית עם פאות, זה לא הסיפור הזה שלכם. אני לא רוצה להכניס לך לעניין הזה, אתה יודע. הייתם אצלנו בעניין הזה של הארגון הירדני שמשתלט על חלקי ארץ, ואני אומר לך שזה גרר המון המון תגובות ברשת החברתית, הסיפור הזה שפשוט משתלטים עלינו כאן. בוא תעשה לנו קצת...
בעיניי, כן, כי אגב, בעיניי, בנושא שאתה מדבר עליו עכשיו, הוא מאוד קשור גם לשיירה הזאת, כי בעצם אנחנו מבינים שמלחמת העצמאות לא הסיימה, ובאים עלינו לחלותנו ובאים לכבוש אותנו בכל מקום, בין אם זה בנגב, בין אם זה ביהודה ושומרון. ביהודה ושומרון בכלל למדו את הטריק. הפלסטינים מבינים שהם לא יכולו לכבוש שטח ישראלי על ידי נשק, אז הם עושים את זה באמצעות שתילת עצים. עשרות אלפי דונמים ביהודה ושומרון, בשטחי C, שהם אמורים להיות בשליטה מוחלטת של ישראל, נכבשים על ידי ארגונים שכל מה שהם עושים זה שותלים עצים, ובאים עם כל מיני ארגוני שמאל קיצוני ושמצלמים אותם תוך כדי, והם מדבר איתך על 8,000 עצים במבטא ביום בבקעת הירדן, ו-8,000 עצים נוספים ליד נבי סמואל בירושלים. הם עובדים על פי מפות, הם קוראים לזה המוקרמה הירוקה, כן, ההתנגדות הירוקה. זה ממש מלחמה נגד ישראל. פה החדשות אבל הטובות, שמאז הפרסום אגב, הודיע ראש הממשלה ושר ההתיישבות צחי הנגבי, שמקמים מערך סיורים לעקוב אחרי התופעה ביהודה ושומרון. הרי גם שם פועלת תוכנית צלם פייד, שהוא לא שוטל, הוא בונה כצפ אירופאי כדי לכבוש אדמות מאיתנו. ברור שזה קצת, מעט מדי, מאוחר מדי, אבל מותר ומאוחר מאשר אף פעם. אז ככה שהמלחמה נמשכת, אבל לנו אסור לוותר. כן, המלחמה נמשכת ואסור לוותר. אתה יודע, אני רוצה לקחת אותך גם לפעילות שלכם באוניברסיטאות. אז השנה, אולי שנת הקורונה, אז אנחנו רואים פחות בלגנים. תגיד, אבל התופעה הזאת של מרצים וכל מה שחשפתם אז בנושא של המרצים מהשמאל הקיצוני והפעילות שלהם, אתה יודע, לא אכפת לי מה מרצה חושב, אבל אכפת לנו איך הוא מתנהג ואיך הוא פועל כדי להשפיע על תלמידים, וזה ממש פוגע בתלמידים שהם לא, אתה יודע, זה כבר אנשים שהם לא ילדים בכיתה A או ו'. תגיד, גם בפעילות הזום אתם נתקלים בדברים דומים? כן, חד משמעית. אנחנו מכירים מרצים, בין אם זה במכללת ספיר, או בין אם זה באוניברסיטת בן גוריון, או בכל מקום אחר, אנחנו מכירים מרצים שמאל קיצוני שמובילים בעצמם, או דומיננטים מאוד, פעילים מאוד בארגוני שמאל קיצוני, עובדים ביחד. זו תופעה מאוד בעייתית, והתופעה אני חושב הכי בעייתית באקדמיה זה שבסוף הם יוצרים דור חדש של מורים, אוקיי? הם יוצרים את דור העתיד שמחנך את ילדי ישראל על בסיס תפיסה שישראל היא מדינה גזענית, שהוקמה בחטא, שאין לנו זכות בנגב, בגליל, ביהודה ושומרון, זאת בעיה חמורה, ולכן תופעת הפוליטיזציה באקדמיה זה לא משהו שהוא מורפל, בסוף זה בחור צעיר שהולך ללמוד הוראה, הוא מחר יחנך את הילדים שלך, והוא רק נחשף לחומרים שאומרים שישראל היא פושעת בבית הדין הבינלאומי. זאת בעיה חמורה. אז צריך לטפל בה. ההישג הגדול בנושא הזה היה שצלחנו הרי לחלק את משרד החינוך לשתיים, כדי שיהיה משרד לענייני אקדמיה, וזה אז הפרד ומשול, אבל הם... הפרד ומשול. נפרדנו. טק, נפל מהקו, הפרד ומשול. טוב, תודה. שיהיה משול, אנחנו מוכנים עם ההפרד, הכל בסדר. מתן פלג, תודה על הדברים האלה. מישל, איתן שאל אותנו קודם, נכון? איתן אוכן הזה, אם אני לא טועה השם. כן. איך שר יקים מפלגה? איך שר יקים מפלגה? ממשלה, כן. מפלגה, אנחנו יודעים איך הוא מקים, כן. איך מקימים מפלגה? מקבלים כל החיים פינוק מהליכוד, ואז ברגע האחרון שאתה רואה שלא סגור לך, כשמפסידים. חותכים כשמפסידים, לא מקבלים את כל הבוחרים, אפילו שהפריימריז התקיימו, הם כבר... כן, אבל איך הוא מקים? איך הוא מקים? שמע, הוא כבר אמר שהוא לא יישב עם נתניהו. אנחנו לא רואים אלטרנטיבה אחרת מממשלת שמאל. את מאמינה לו שהוא לא יישב עם נתניהו? את יודעת למה אני שואל? כי שבועיים לפני הוא גם כל הזמן דיבר על הליכוד, והוא גם אמר שהוא לא יעזוב את הליכוד. הוא אמר, בקולו, לא זה, לא יעזוב. שמע, להאמין לשר זה קשה באופן כללי, כי אנחנו לא יודעים עם מי הוא יישב או עם מי הוא לא, אבל הוא רוצה להיות ראש ממשלה, אז קשה להאמין שהוא ירצה לשבת תחת נתניהו. בהקשר הזה הוא נראה כאילו הוא פונה יותר לשמאל וקורץ לשם, כי שם יותר נוח לו, שם יש לו עמדה יותר חזקה כמנהיג. מול נתניהו הוא נותר אותו שר במפלגה של או מתחת ל... אותו של או מתחת לטוב, השאלה באמת מה האופציות שיהיו, כי האופציות, בוא נגיד ששר, אם וכאשר, אני לא רואה תמונה כזאת דרך אגב, לא, אני לא מסתכל על סקרים, גם בסקרים זה לא, אבל אני לא מסתכל על הסקרים, אני אומר, אני לא רואה שום אפשרות ששר יקבל כאן מנדט להקים ממשלה. זה רחוק שנות דור, זאת אומרת, גם האנשים שמסביבו זה לא אנשים שהציבור בישראל היה רוצה שינהלו את המדינה,
אנחנו לא רואים שם איזה, את יודעת, איזה כוכבים. זאת אומרת, הוא צריך לקחת חצי ליכוד לפחות, בשביל להתחיל להגיד שיש לו אנשים מוכרים ואנשים שהם בעשייה, וזה, וגם זה לא היה עוזר, כי מישל, אני יודע, אני חושב שאת חושבת כמוני, שליכוד מקבל את כמות המנדטים הזאת, לפחות חצי ממנה רק בגלל נתניהו. חד משמעית, וגם הסקרים בכלל לא מעידים על תוצאות ריאליות. אנחנו לא יודעים אם שר באמת יקבל אפילו חצי ממה שהוא מקבל בסקרים, כמו שקורה בדרך כלל עם ימינה, מפלגה של בנט. אנחנו לא יודעים אם הוא בכלל יוכל לא רק להרכיב ממשלה, אלא להיכנס תחת ממשלה כזו או אחרת, ובסוף השאלה היא, ברגע האמת, כשהוא יצטרך להחליט האם הוא נכנס לממשלת שמאל או לממשלת ימין, הוא יהיה מוכן לשים את זה בצד ולחזור לממשלת הימין תחת נתניהו, כמו שהיה עד עכשיו. בסוף זה בן אדם שאפשר לומר לטובתו, שכן עומד על עקרונות ההתיישבות, וכן יש פה עניין של ימין כלכלי, ובסופו של דבר יהיה עצוב לראות את המנדטים האלה מתבזבזים של אנשים ימניים שמצביעים לו, נזרקים לפח. טוב, דיברת על תוצאות, אז בוא נלך לתחום אחר, לספורט. תום אברמסון שלנו, בוקר טוב. אהלן, בועז, בוקר טוב, בוקר טוב, מישל. בוקר טוב. בוקר מצוין, מה קורה אצלנו בכדורגל הישראלי? גם מעיין אתמול גם באירופה, אבל מה, לא שוחחנו אותך אתמול, אז מה קורה? בוא תעשה לנו קצת סדר. כן, במוצאי השבת, מכבי חיפה ניצחה הפועל חדרה, 1-0. 11 נקודות הפרש בין מכבי חיפה למכבי תל אביב. מכבי חיפה תשחק היום מול מכבי פתח תקווה, תנסה להוריד את ההפרש ל-8. זאת אומרת, גם מכבי תל אביב, גם מכבי פתח תקווה, מקומות שני ושלישי. זאת אומרת, אחת בכל מקרה תישאר במרחק ממכבי חיפה. כן, כן, אבל בוא נגיד שהמאבק העיקרי מול מכבי תל אביב, אז אם מכבי פתח תקווה תנצח היום את מכבי תל אביב, אז ההפרש הוא יהיה מאוד מאוד משמעותי בשתי הקבוצות. אז זה לגבי היום, 8:45, מכבי פתח תקווה ומכבי תל אביב, וכבר מחר, בועז, מחר, מחזור אמצע השבוע. במכבי חיפה כבר אין זמן יותר מדי להתאושש מהמשחק במוצאי השבת, היא תשחק כבר מחר במשחק חוץ מול הפועל באר שבע. בהחלט משחק מעניין, מחזור אמצע השבוע, מכבי חיפה הפועל באר שבע, ומכבי תל אביב ביום חמישי תארח את בני יהודה. אז זה ככה ליגת המשחקים המעניינים של השבוע. חצי מילה לאירופה? מסי, מה, מי, מו, מה? אז כן, בוא. הדברים הכי חדשים שיש כרגע, רונלדו הפך לגדול הכובשים הרשמיים אי פעם בתולדות הכדורגל, שהראש 758 שערים בקריירה, הוא חולף על פני פלה, ובהחלט הוא הופך לגדול הכובשים בכל הזמנים, וזה בהחלט רונלדו מבסס את מעמדו בועז כגדול מכולם, כמו שאומרים, יובנטוס יביס את אודינזה זה 4-1, ובאמת רונלדו שובר את השיא של פלא, אחרי הרבה מאוד שנים. ונעדכן כן. לגבי גם את דני אבדיה שלנו, ניצחון שני ברציפות הלילה לוושינגטון על ברוקלין, 122-123. אבדיה עם 16 דקות על הפרקט, 3 נקודות. אז ניצחון שני ברציפות, וושינגטון מתחילה להתחבר. ועוד פיל חדש שנשבר ב-NBA, סטף קרי מגולדן סטייט, עם 62 נקודות במשחק אחד. אין ספק, סי אישי חדש, בהחלט מעניין. מעניין, תום אברמסון, תודה רבה לך. המשך בוקר שקט ונפלא, וגם לכם הצופים היקרים שלנו, המשך צפייה מענה בערוץ 20, שיהיה לכם יום מושלם ויפה, ותעקבו, תעקבו אחר כל התוכניות שלנו, הולך להיות עוד יום מעניין ומרתק אצלנו בערוץ 20. המשך יום טוב, ביי ביי, תודה מישל גם אגב, תודה רבה. תודה רבה.